אבא, תרחם עלינו. חיפשתי את הבן שלי, הבן שלי, שאני חולה עליו בגילך הנפואר. הוא הרעיש שלי. אני קיבלתי את המכה של החיים שלי, שאין מכה יותר גדולה מהמכה הזאת. אין. וואלה, בא ערבי, מפוצץ אותנו, בשנייה סובב לנו את החיים, אני נמצא עד היום בחלום שאני מת להתעורר עליו. שלום רב לכם, אנחנו בשידור בעקבות הפיגוע הקשה שהיה הערב בשכונת בית ישראל בירושלים. מחבל פוצץ מטען רב עוצמה. הוא שואל, איך אפשר לחזור לקדוש ברוך הוא? אחרי ששני ילדים שלי נהרגו בפיגוע, ילד בן 11 וילדה בת שנה. כל מי שנמצא בבית הקברות וקובר מת יש לו טענה. הילד, ילד שיגבור, ילד שיגבור. אתה הראשון? אבא, אתה הראשון? אני מדבר על החיים שלי, לא מדבר על... שמעתי, אז כואב לך. אני אל תעשה לי ברבים. אני מדבר איתך פנים מול פנים, תענה לי, לא ברבים. אם אנחנו הבנים שלו, שיתן לנו לחיות כמו שאנחנו רוצים. שיתן לנו ליהנות מהחיים, לעשות משפע כביכולו. אנחנו צריכים לחזור בתשובה לקיים תורה מצוות את כל שאר הדברים האלה. תלמדו איך עיתונאים כותבים. גם לא בחיתוליה, רעיונות מפוברקים. אני לא זוכר שהתראיינתי לסרט הזה. תצ'ק, אתה זוכר שקיבלת מאמי? לכבוד תום סגב, צ'ק של שופר, אתה זוכר מותק? מה אכלת איתו, אתה זוכר? והבן אדם החילוני גם יותר חי, יותר טוב מהדתי. חילוני חי יותר טוב מהרדי? כן. אוי, איזה עונש יש לך שלא זכית לדעת. אתה מטיף על החילונים ואתה הופך אותם לאנשים נורא מכוערים. אבל החילונים אנשים לא מכוערים. מה פתאום אתם קובעים? מי מחליט מה מותר ומה? מי מחליט פה? שאני צריך לשלם 18 מע"מ במקום 17 אתמול. אז מי החליט? הקדוש ברוך הוא החליט. למי? לנביאים, לאמוראים, לתנאים, לגאונים, לכולם, גם לי ולך הוא החליט, וגם לשטרית. הגבים הולכים בדרך. טח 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 וטח טח טח. או, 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 או. ומה יפה את הבנות שלי? אשת חיים נמצא. וואי, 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 וואי. כולם שופטים, כולם מבסוטים. שבת שלום, שבת שלום. אבל תבטיח לי שיהיה. אני לא מבטיח כלום. אבל כמו הבטחת לאישה. לא הבטחתי. הבטחת לפני 4 שנים, אני הייתי בלי כיסוי ראש. הבטחת לאישה ש... תיפקד. אמרת לפני 4 שנים, והיא נפקדה. לא הבטחתי, ברחתי שתוך שנה... ברחת, גם תברך אותי. למה לא עליי? מה שמך? מיקו בת חנום מותרה. לא, איזה שם. מה אני אעשה? אני לא אשמה. ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח. והשם עלינו ברחמיו ירוויח. ארגון שופר שבראשו עומד הרב אמנון יצחק פתח תחנת טלוויזיה שמשדרת ברחבי העולם סרטי תעודה מפוברקים, ראיונות שהוצאו מהקשרם ומסר ברור. מטרת הציונות היא לחסל את היהודים ביהדות. ככה הם כותבים עמוד שלם בידיעות אחרונות. ופה אנחנו עשינו חשבון איתם, 12 נקודות להערה והערה. אני רק אציין אחת, תראו איך הם עובדים, הרי הם מגיעים ל700,000 בתי אב בשבת קודש, במקום פרשת השבוע, יש לכם פרשה על אמנון יצחק, אפילו שאני לא מופיע בחומש. בידיעות אני מופיע. וכאן הם כותבים, בסרט שיצא על ידי Four Fingers Production, שנקרא הרצל והציונות, יש שם עיתונאי סופר בשם דוקטור תום סגב, שהוא שמאלני, הוא כתב ספרים על מעשי הציונות בזמן השואה, והוא רואיין לטובת הסרט, והכתב פה חובר איתו ביחד ויוצרים שקר ודימוי שלילי כאילו אני לקחתי את הרעיונות מאן שהוא ושתלתי אותו בתוך הסרט, רעיונות מפוברקים. נו, הקורא בשבת שסוף סוף רואה, או הנה הפעם הוכיחו אמנון יצחק, אמנון יצחק מחרט. מה כתוב פה? שימו לב.
מרואיין אחר הוא העיתונאי והסופר תום סגב, שחשף כמה מעוולות היישוב היהודי והמדינה בחיתוליה. בואו תשימו לב איך כותבים, תלמדו איך עיתונאים כותבים. מרואיין אחר הוא העיתונאי והסופר תום סגב, שחשף כמה מעוולות היישוב היהודי. לא שחיתויות, לא דברים איומים, לא דברים נוראים, עוולות, משהו קטן, עוולות של היישוב. מתי? כשהמדינה הייתה בחיתוליה, מסכנה, הייתה תינוקת המדינה, עוד עם החיתולים, לא מבינה איזה טעויות נוראיות היא עשתה, אבל זה בחיתוליה. לא נורא, לא פשע גדול. בספריו, המיליון השביעי וימי הכלניות. הצופה, שצופה כמובן בסרט המדובר, מופתע לראות עיתונאי חשוב ורציני, תומך כביכול, תומך כביכול, כביכול, יעני מאחרת, כביכול, בתזה שמציגה את הציונות כאנטישמיות. דרך אגב, שם הוא אמר בסרט בעצמו, שהציונים, מה שאמרו, דבריהם כשהם אמרו, נשמעו כמעט אנטישמים. זה הלשון שהוא אמר, כמעט אנטישמים. מי שרואה את הקטעים לפני, צוחק שהוא אומר, כמעט אנטישמים. ממשיך הכתב וכותב, אלא שכצפוי, אתם שומעים? כצפוי, גם לסגב אין מושג מאיכן נלקחו הרעיונות איתו. אין לו מושג מאיפה נלקחו הרעיונות. אז מה פירוש? אנחנו לקחנו רעיונות, הוא אין לו מושג, ואנחנו שתלנו את הרעיונות בסרט. רק אתם יודעים מה הבעיה? תום סגב רואיין בבית שלו, יד שולחן שלו, ספרייה מאחוריו שלו, אז מה זה אין לו מושג? מישהו חטף אותו, הכניס אותו לבית בלי שהוא ישים לב, סידר את הספרייה מאחורה ואחר כך החזיר אותו בחזרה? מה פירוש אין לו מושג מהיכן נלקחו הרעיונות? מהבית שלך, מהשולחן והספרייה שלך? אבל הוא אומר, הוא אין לו מושג, אין לו מושג. ומה הוא אומר תום סגב בלשונו? אני לא זוכר שהתראיינתי לסרט הזה. לא זוכר, לא זוכר זה פטנט, אתם מכירים את הפטנט? בית משפט משתמשים בו. לא זוכר. אם יוכיחו לו ויגידו לו הנה, אז מה הוא יגיד? נכון, הזכרתי. אבל בינתיים לא זוכר, זה אפשר להתחמק, לא צריך להגיד שכן ולא. לא זוכר, לגיטימי, לא זוכר. אני לא מכיר את אמנון יצחק ורק יודע שזה הרב שממלא את האצטדיונים. זה אתה כן זוכר? אתה לא היית שם הרי באצטדיון, אז איך את זה אתה זוכר? מה שנעשה שלא על ידך אתה זוכר, ומה שנעשה איתך אתה לא זוכר. יפה, זה דוקטור. אינני יודע מאיכן נלקחו הרעיונות, הרי רואיינתי על ספרי עשרות פעמים בארץ ובעולם. ואחר כך הוא עוד בחד המחתה כבר קושר אותי עם עוד כמה על הדרך, והוא אומר כך, זאת לא פעם ראשונה שחרדים עושים שימוש בדבריי. לאחרונה עשה זאת שלמה בן נזרי, כשהרב עובדיה יוסף אמר משהו על הציונים והשואה, הוא ציטט משהו כביכול, עוד פעם כביכול, מתוך המיליון השמיעי, ואני הוכחתי שהציטוט כלל אינו נכון. יפה, מי שקורא את זה. אז מה? אמנון יצחק משתמש בשיטות פסולות, לוקח אנשים מרעיונות, מחבר דברים, תופר ומסדר. לא יפה, לא יפה. אבל בתגובה שלנו שנמצאת כאן, והיא נשלחה הערב לעורך עיתון ידיעות אחרונות, ולכל הכתבים בידיעות, ולכל הכתבים במעריב, ולכל הכתבים בעיתון הארץ, אנחנו מראים אחת מן הטענות השקריות של ידיעות אחרונות כך. הרעיונות צולמו כולם במיוחד לסרט זה, ולא כמו שנכתב, הרעיונות נלקחו ממסגרות אחרות. זה אחד. כשאומר דוקטור תום סגב, אני לא זוכר, זו אינה ראיה. אנחנו כותבים פה, דוקטור תום סגב, הקבלה שנתת עבור הרעיון היא הראיה. ופה אנחנו מביאים את הצילום של הקבלה, ואני מקריא לכם את תוכנה. הקבלה כתובה כך,
דוקטור תום סגב, ז'בוטינסקי 6 ירושלים, 92142, טלפקס 0251-7014, 0516-6-5657, 2 בינואר 2000, קבלה, עבור ראיון לשופר בנושא יחסי חרדים חילונים, סך 2,085 ש"ח השווה $500. תום סגב חתום. אני שואל, זה כביכול לא זוכר מאיכן נלקחו את הצ'ק, אתה זוכר שקיבלת מאמי? לכבוד תום סגב, צ'ק של שופר, אתה זוכר מותק? מה אכלת איתו, אתה זוכר? $500, יפה, בשביל שיחה קצרה. למה אתה מתכחש? קיבלת את זה בכבוד, תודה. למה תוציא אותנו שקרנים? כן, לענייננו. יהודים יקרים, אנחנו נמצאים בתקופה שהיא נמשכת וקשה, לא רואים את הסוף, המצב מתגלגל וזורם, עם ישראל בבעיות, בצרות, מצוקות, חוליים, מכאובים, שכול, וזה לא נגמר. אמרנו מספר פעמים וחוזרים שוב, יש רק עצה אחת, לחזור לאבינו שבשמיים בכמה שיותר מהר, בלי הרבה התחכמות. אם יש אנשים שעדיין אומרים, מה זה לחזור לקדוש ברוך הוא? קודם כל תוכיח לי שיש הקדוש ברוך הוא, שיש תורה מסיני, שהנבואות נכונות, בוא, תראה לנו את זה. חסכנו גם את זה, חסכנו. איך אתה יכול לחזור, להגיע לבורא עולם, הוא מכה בך, נותן לך מכה שלו, אין מכה יותר גרועה מזה. תסביר לי, אתה, אני באתי שתי ילדים בפיגוע, איך אפשר להתקרב לבורא עולם? איך מישהו יכול לנחם אותי, לקום בבוקר ולהמשיך את החיים? שאלה יפה וחזקה, הוא שואל, איך אפשר לחזור לקדוש ברוך הוא אחרי ששני ילדים שלי נהרגו בפיגוע? ילד בן 11 וילדה בת שנה. ילד בן 11 וילדה בת שנה. איך אפשר לחזור לקדוש ברוך הוא אחרי מכה כזאת? הערב בחדשות, 21 הרוגים, חיילים ואזרחים, בהם ילדים ותינוקות, בתוך יממה אחת בלבד של טרור. בהרוגים הורים ושני ילדיהם, אם ותינוקה, אח ואחות. חיפשתי את הבן שלי, הבן שלי שאני חולה עליו בגיל 11. כבר האיש שלי. שמעון, חתנה של סבתא חנה, אבא של אוריה ולידור, לא עוזב את הכרית של בנו בכורו. אני מחפש את הבן שלי, מצאתי אותו זרוק על הכביש. חבק אותו. אל תמות, אל תמות. אל תמות, אבא אוהב אותך, אל תמות. ראיתי את הזוועה הזו, אני לא יכול לעצום עיניים, נהיה נשיאותים, אני האוזניים שלי עד עכשיו. בום! איזה פצצה, אני רואה את גיסי, את אשתו, את הילדים. על הכביש, אני... אלוהים אהב אותי, אבל לא אהב אותי מספיק. אם היה אוהב אותי מספיק, לא היה הורג לי את הילדים. ואתה מדבר עם בן אדם שעשר שנים בדת, לא שנה, לא שנתיים, טובל במקווה, מניח תפילים. אני קיבלתי את המכה של החיים שלי, שאין מכה יותר גבוהה, אין מכה יותר גדולה מהמכה הזו. אין. שזה מבחן, אחי, אין, אני לא מאחל את זה לסונאים שלי. מה אני עברתי? לערבי אני לא מאחל. מסכים איתך, אבל אתה רוצה הסבר, נכון? אני רוצה, כן, שמע. בוא נתחיל בשביל... או שמשפחה אחת נמחקה גם, גיסי, אשתו, שני הילדים, גיסי השני, שואה אני אומר לך, גיסי השני, שתי הילדים שלו הלכו גם, גיסי בלי יד, על מה אתה מדבר? אני אגיד לך על מה אני מדבר. אחרי שבת, קודש, בית ישראל, האדמו"ר, הרב כדורי, הבן שלי לפני שהלך נשק את היד של האדמו"ר, נשק את היד של הרב כדורי, וואלה בא ערבי, פוצץ אותנו, בשנייה סובב לנו את החיים, אני נמצא עד היום בחלום שאני מת להתעורר עליו. אתם משפחת נחמד. משפחת נחמד ומשפחת אילן. טוב, אני אגיד לך יהודי יקר, המקרה מזעזע וביקרתי גם בבית האבלים באותה שעה. אני אגיד לך דבר אחד שאתה צריך להבין אותו, ולאט לאט, לאט לאט. קודם כל, אסונות היו מעולם
וקשים יותר וקשים פחות, תלוי כל אחד מי שנפגע או לא נפגע. גם הפרטים וגם כלל האומה. אנחנו סובלים מאז היותנו לעם בגלל שאנחנו לא בסדר. התורה התרתה בנו מראש, אמרה תתרחקו, תקבלו מכות. יש פרשה שנקראת בחוקותיי, יש פרשה שנקראת כי תבוא, יש פרשת האזינו, ששם הקדוש ברוך הוא מזהיר את עם ישראל, תדעו לכם, אם בחוקותיי תלכו יהיה כל הטובות, ואם לא, יבואו כל הכללות, כל הרעות, כל הצרות, וצרות על צרות. ולא רק זה, אם תמענו ומריתם חרב תאוכלו, ולא רק זה, אלא אם אתם תאמרו שזה היה במקרה, אם תלכו עמי בקרי, אני אלך עמכם בחמת קרי, על זה שאתם אומרים מקרה. אם תמשיכו עדיין אחרי המכה שאני אתן, אני אתן מכה יותר חזקה, אני אוסיף שבע על חטותיכם. אם אתם תעשו עוד פעם ותמשיכו ולא תבינו, אז אני אתן לכם עוד פעם פי שבע. עכשיו זה הקדוש ברוך הוא אמר לנו מאז היותנו לעם. הפסקה אני עושה. לפני שאני מתמודד עם השאלה האישית שלך, אני רוצה לציין לך כמה נקודות שאתה תסביר לי. איך רבי עקיבא שהיה צדיק הדור, גדול הדור, בן 120 שנה, ש-40 שנה למד ו-40 שנה לימד את כל ישראל, וכל התנאים הקדושים שאחריו היו תלמידיו, כמו רבי שמעון בר יוחאי תלמיד שלו, ורבי מאיר בעל הנס תלמיד שלו, ורבי יוסי, וכל גאוני התנאים שהיו, איך הוא בסוף ימיו, במקום שיעלה כמו מלאך לשמיים, הגויים הערלים סורקים את בשרו במסרקות ברזל. איך דבר כזה יכול לקרות? אז כתוב במדרש שמשה רבנו בעצמו, כשעלה למעלה ורצה לראות עד אחרית התורות מה קורה, ראה את רבי עקיבא. אז הוא ראה את גדולתו של רבי עקיבא. אז הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא, תראני את סופו. הקדוש ברוך הוא הראה לו את סופו שסורקים את בשרו במסרקות של ברזל. אמר לו משה רבנו, זה תורה וזה שכרה? לא מקווה ותפילות ושיעור ותהילים. זה תורה וזה שכרה של רבי עקיבא? אמר לו, שתוק. כך עלה לי במחשבה. הקדוש ברוך הוא עונה למשה רבנו, שתוק, כך עולה לי במחשבה. יש על זה פירוש יותר עמוק ויש פירוש יותר פשוט. יש מדרש שאומר, כך עולה לי במחשבה, כך זה 40. כף וכף, 40. וכידוע, רבי עקיבא, 40 שנה ראשונות לחייו, היה עם הארץ, שאמר, מי ייתן לי תלמיד חכם, ואנשכנו נשיכת חמור. על הזמן של כך הוא נענש, כך עלה לי במחשבה. ובעומק הדברים, כשהקדוש ברוך הוא חשב לברוא את עולמו, בראו במידת הדין. ראה שהעולם אינו עומד במידת הדין, שיתף עמו מידת הרחמים. אז במחשבה זה היה צריך להיות בדין, ובפועל אחר כך שותף מידת הרחמים, אבל כיוון שרבי עקיבא עבד את השם בחי במידת הדין, ולא רצה שיתוף של מידת הרחמים, לכן הקדוש ברוך הוא דן אותו במידת הדין, דהיינו כמו כך עלה לי במחשבה, בדין של המחשבה, ולא בדין של המעשה בפועל. אבל רבי עקיבא היה יחיד, היו 10 הרוגי מלכות, כל אחד מת במיטה משונה, אחד עם ספר תורה ביד, שורפים אותו עם ספר תורה, אחד דוקרים אותו עם 300 כידונים, אחד לוקחים את הפנים שלו, רבי ישמעאל, ומפחלצים אותו כמו ציפור בשביל הבת של הקיסר, בעוד מיטות משונות. הלשון של חוצפית התורגמן נמצאת בפח האשפה, פה שדיבר מרגליות, ככה נמצא. אלא אנחנו סתומים, לא יודעים. עד שבא הארי הקדוש וגילה לנו שעשרת הרוגי מלכות הם גלגול של 10 השבטים שמכרו את יוסף. אז יש חשבון קדמון אצל הקדוש ברוך הוא מגלגולים קודמים הרבה הרבה זמן לפני, שאלה
ישלמו בדורות כאלה וכאלה. איוב, מעיד עליו הקדוש ברוך הוא שאין כי איוב בכל הארץ. עד שהשטן אומר לקדוש ברוך הוא, אין כי איוב? מה עם אברהם? גדול הנאמר באיוב יותר מאברהם. אברהם נאמר, עתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה, עתה ידעתי, אחרי 10 ניסיונות. בניסיון העשירי של עקידת יצחק, אז נאמר, עתה ידעתי. ואילו אצל איוב אומר הקדוש ברוך הוא לשטן, וירא אלוקים. לא אתה, אני יודע, הוא ירא אלוקים איוב. אז למה הוא סבל כאלה ייסורים שמתו לו 10 ילדים ביום אחד? 10 ילדים ביום אחד! פיגוע! נופל עליהם הבית באמצע שמחה! למה הוא מפסיד את כל רכושו וכל ממונו וכל בקרו? למה הוא מתמלא בעצמו כל גופו שחין שהוא צריך לגרד את בשרו בחרס? למה? אם השם אומר לשטן שאני מעיד עליו, איש תם וישר וירא אלוקים. למה? למה? אתה יודע למה? בגלל שאיוב היה גלגול של תרח אבי אברהם. לאברהם אבינו היה אבא, קראו לו תרח, שהיה מוכר עבודה זרה. סוף ימיו הוא חזר בתשובה. אבל הוא לא הספיק לתקן את כל מה שהוא עיוות בדור וקלקל אנשים לאמונה בעבודה זרה. לכן הוא היה צריך לבוא עוד פעם בגלגול ולתקן את כל מה שהוא עשה כדי שישלים את תיקונו. וכשהוא סיים את התיקון שלו, אז הקדוש ברוך הוא הוסיף לחייו עוד 140 שנה, החזיר לו 10 ילדים, נתן לו 3 בנות מתוכן היפות בכל העולם, והכפיל את כל רכושו, צונו ובקרו. וזה בעולם הזה. בעולם הבא, לך תדע מה גודל שכרו. זה עוד דוגמה. יש כאלה רבות פרוסות על כל השס. רבי מאיר, צדיק, רבי מאיר בעל הנס, מתים לו 2 ילדים בשבת קודש. אתה יודע למה? הירושלמי מסביר. כיוון שהיה זמן של דרשה קבוע בבית הכנסת. בכל שבת נשארים בבית הכנסת לשמוע את הדרשה מפי הרב. הם רצו הביתה להקדים לאכול והפסידו את הדרשה. הקדוש ברוך הוא לקח את נשמותם בשבת קודש. רבי מאיר בעל הנס, רבי יוחנן, היו לו 10 ילדים והוא קבר אחד אחרי השני. באחרון הוא לקח רק עצם קטנה. מה שאתה אומר לי זה לא אומר לי כלום, למה אני כבר אחרי זה? תן לי לגמור. עצם קטנה, שן לקח. בשביל מה, אתה יודע? כן. לנחם אבלים. נכון. ללכת אצל אבלים שאיבדו ילד אחד או 2 או 6. ואמר להם, אני קיבלתי תנחומים על 10 ילדים, ומכל 10 נשאר לי זה. קבלו תנחומים. למה רבי יוחנן צדיק הדור? למה הוא קרא לו 10 ילדים? חשבונות שמיים אנחנו לא יכולים לדעת. אבל אני אסביר לך מה אני הסברתי אצלכם באוהל. אני אסביר לך. כתוב, עת ללדת בעת למות. לכל זמן ועת לכל חפץ תחת השמיים, עת ללדת ועת למות, ככה אומר שלמה המלך בקהלת. והוא מונה 28 עתים. שואלים חכמים, מה חוכמה זו של שלמה שעת ללדת ועת למות? כולנו יודעים שמישהו נולד בעת מסוים, באמת בעת מסוים. מה החידוש פה? אומר לו, יש אישה עקרה. האישה העקרה רוצה ללד, מתפללת, הולכת לרופאים, זה לא עוזר, 10 שנים, 12 שנה, 15 שנה, לא עוזר. יום אחד היא מגיעה למישהו, מבקשת ברכה. מבקשת ברכה, הוא נותן לה ברכה, והיא נפקדת.
אז מה היא אומרת? לא חבל על 15 שנה שהסתובבתי בין הרופאים וטיפולים ומבחינות והכל? הייתי באה ישר לכאן והייתי נפקדת והייתי חוסך את הצער של 15 שנה. אומר שלמה המלך, לא, טעות יש בידך. עת ללדת, לא הברכה עשתה את זה, העת עשתה את זה. הזמן שנקצב בשמיים, מתי תלדי? נכון שהקדוש ברוך הוא מגלגל שבעת הזאת תתברכי על ידי אדם ולא על ידי רופא, כי יש לו עוד חשבונות נוספים, אבל אם לא הייתה עת והיית הולכת לאותו רב שנה לפני או שנתיים או חמש או עשר, לא היה מועיל. למה? כי עת ללדת, העת גורם לכל זמן ועת לכל חפץ תחת השמיים. יש גם עת למות. מה זה עת למות? רואים לוויה, מתקרבים, שואלים, סליחה, מה קרה? אומרים, יהודי נפטר. בן כמה? 85. אומרים, טוב, נו, הגיע לגבורות, ברוך השם, ברוך השם. הלוואי עלינו, הלוואי עלינו. מתקרבים ללוויה, שואלים, מה קרה? אומרים, נפטר. מי? בחור בן 24. בן 24, כזה צעיר, מה קרה? אומרים, אל תשאל, אל תשאל, היה לו את המחלה, השם ירחם, נפטר. אוי, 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 המחלה, המחלה. השם ירחם, המחלה הזאת, המחלה, המחלה. מה חושבים? שהמחלות הרגו, הזקנה הרגה? לא, לא. אומר שלמה המלך, לא! עת למות. בשמיים כתוב את העת, הגיע הזמן, אז זה יהיה או ממחלה, או מתאונה, או מפיגוע, או. אבל האו לא גרם, לא האו. העת גרם. רק מה? הסיבה באה על ידי מכונית או על ידי פיגוע. במקרה של פיגוע, אפילו שהוא נורא, והוא עוול נורא ופשע נתעב, לפחות הנפגעים זוכים להיות הרוגי מלכות שהם בני העולם הבא, אפילו אם הם חילונים. זאת אומרת, אם המיטה הקשה ונוראה, יש חסד גדול שהאדם זוכה להיקרא הרוג מלכות כמו רבי עקיבא וחבריו. אז לא מבין האדם, רואה רק את הפיגוע, רואה רק את המת, ולא יודע חשבון שמיים, יש לו טענות. אבל את החשבון האדם לא יודע. את החשבון האדם לא יודע. עכשיו בוא אני אתן לך דוגמה. מהיום, מהיום. מגיע אליי אבא עם בן. הוא אומר לי, תשמע, אני מבקש לברך את הבן שלי. מה יש? הוא אומר, הבן שלי, בגיל 10 התברר שהעין שלו הוא לא רואה בה בכלל. זאת אומרת, בתחילת הלידה הכל היה בסדר, היה רואה. במשך הזמן הוא לא הרגיש, בעין אחת בעצם הוא לא רואה. כשעשו לו פעם בדיקה, התברר שהוא רואה רק בעין אחת, בכלל הוא לא ידע שהוא רואה בעין אחת. עכשיו העין השנייה התחילה להיפגע, והראייה שלו היא 6/120. בקיצור, הוא לא רואה כלום, הוא רואה מטושטש גם משקפיים בזה, כי העצבים שמעבירים את הראייה אצלו, הם כמו רכובים. אז הוא מבקש, מה לעשות בשביל שהילד יתרפא? אמרתי לו, תשמע, מה שאני אבקש ממך, אני לא יודע אם תעשה בסוף. זה לא כרוך בתשלום, אבל זה כרוך במאמץ. המאמץ לא קשה, זה תלוי ברצון. ואני לא יודע אם יהיה לך מספיק את הרצון. אבל לפני כן אני אשאל אותך, האם אתה רוצה שהוא יראה או לא רוצה? הוא אומר, אני רוצה שהוא יראה. אמרתי לו, אתה מוכן לעשות מה שצריך בשביל שהוא יראה? הוא אומר, אני מוכן, אני מקווה שאני יכול. אמרתי לו, מה שאני אגיד לך, אתה יכול. שאלה אם תרצה. מה אני צריך לעשות? אמרתי לו, אתה ואשתך ושתי הבנות והבן צריכים לחזור בתשובה קומפלט. אם תחזרו בתשובה כולכם, יש סיכוי, אני לא מבטיח, יש סיכוי טוב שהוא יראה. ראיתי שהם חושבים, שאלתי מה הבעיה,
אז הוא אומר, תראה, אנחנו לא רגילים וזה מה נכון, ודאי. אבל אם הרופא היה אומר לכם שזה מה שאתם צריכים לעשות, הייתם עושים. רק אני לא קוראים לי דוקטור אמנון יצחק. ולכן מה שאני אומר, אתם מחפשים עצה אחרת. יש לכם עצה אחרת עוד? הוא אומר, אין. הרפואה לא יכולה לעשות כלום? הוא אומר, אמרו, לא, אין מה לעשות. רגע, זה רק ילך ויחריף. אמרתי, נו, אז מה אתה יכול להפסיד? מה אתה יכול להפסיד? הרי להיות חוזר בתשובה, אתה צריך להיות גם בלי שהילד חולה. סתם ככה אתה צריך להיות חוזר בתשובה, כי צריך לשוב לאבא שבשמיים. אם לא חוזרים אליו למעלה ואחר כך מאוחר, אז תחזור בתשובה מעכשיו. ואמרתי לבחור הצעיר, אמרתי לו, תשמע, בחור מתוק, אתה צריך להבין דבר אחד. אתה התחלת לאבד את העיניים, את הראייה בהם, לפני גיל 13. זאת אומרת, מה שאתה עובר כרגע זה על גלגול קודם שלך, לא על עכשיו, כי אתה לא היית חייב במצוות. ממילא זה גלגול קודם. אמרתי לו, כנראה שחטאת ונכשלת בעיניים בגלגול קודם, בראייה אסורה. כמו שאנחנו אומרים, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. וכיוון שהקדוש ברוך הוא נותן מידה כנגד מידה, ובעבר שאדם חוטא בו הוא לוקה, אז מן השמיים גלגלו אותך עוד פעם, אני אומר, תקן את זה. אבל השאלה אם אתה רוצה לתקן. אז אומר לי, אבא, אבל תשמע, אבל הוא ילד טוב, אני לא חושב ש... אמרתי לו, רק רגע, תגיד לי את האמת, עכשיו תגיד לי את האמת. אתה, איך אתה בראייה? שאלתי את הילד. אמר שהוא מסתכל בדברים אסורים. הוא בן 14 וחצי, יש לו כבר חברה. אז אמרתי, טוב, אני לא דן אותך מכאן ולהבא, אני אומר לך שזה ודאי על מה שהיה קודם, כי לפני כן לא היית חייב במצוות. אבל אם אתה רוצה לתקן, יש אפשרות לתקן, בבקשה. וסיפרתי לו מעשה שהיה לפני חודש בארצות הברית. בארצות הברית הייתי בברוקלין קולג', הגיע לשם אבא שמספר שיש לו ילד בן 3 שנים שעומד למות. אפשר לשאול אותך שאלה? אתה קובע עתים לתורה? לא. מה אתה עוסק? אני עובד כמו כולם. כרגע אני לא עובד, בגלל שאני בבית חולים הרבה זמן. אתה מוכן לקבל על עצמך ללמוד שעתיים ביום, כל יום תורה? כן. בעזרת השם יתברך. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, וכל הקהילות הקדושות והטהורות, הוא יברך את השם הטוב, אליה יואב בן חיה. השם ישלח לו רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל מהרה, ויסיר את המחלה, ויתקע אותה בראשו של ערפאת, אמן. כל הסיפור התחיל שיום אחד אני בערב אשתי הייתה בנסיעת עסקים והילד היה איתי בלילה, מחליף לו בגדים, פתאום נראה שהבטן שלו נפוחה, אני יותר מהרגיל, אני שואל אותו, יואב, הבטן כואבת לך? הוא אומר לי, לא, אני רק עייף, אני רוצה להרדישן. טוב. אשתי מחורה בבוקר התקשרתי לה, אמרתי, תשמעי, הבטן שלו נפוחה, אני לא יודע מה זה, תקפו אותה פה לרופא כללי, פה שהיא רק הגישה גם משהו בבטן, אם יש לו משהו זה, ניקח אותו למנהטן. היא לקחה אותה פה לרופא הכללי, זה יום שישי. הרופא ראה את הבטן ואומר, הוא לא אוהב משהו, הוא רואה, כלומר משהו מרגיש, ישר לאולטרסאונד ובדיקות לראות מה יש לו, בלונג איילנד ג'ויש בקווינס. זה היה יום שישי, כל הרופאים בדרך כלל נמצאים שם, ויואב בינתיים כל יום. כל יום שעובר הוא מתנפח יותר ומתנפח יותר, הבטן גודל, גודל קשה לו לנשום. ביום שישי, שבת, בערך ביום ראשון כבר אמרו לנו שיש לו את המחלה, יש לו סרטן בבטן שתוקף את הסרטן, זה נקרא סרטן השרירים, שתוקף את השרירים שעל כל החלקים, בחלקים הפנימיים של הכבד, המעיים, כיס המראה, הכל, פשוט הכל, וזה כל כך גדול, והרופא אמר שהוא מוכרח לציין בילד כזה קטן, גידול כזה גדול ועוד לא רע. הם אמרו שהזמן, אין לנו הרבה זמן לחכות ולשחק עם זה ולעשות את זה, הכניסו אותו לניתוח,
להוציא קצת, לראות אם יכולים לעשות את הניתוח, אמרו אם יצליחו לעשות את הניתוח, להוציא את זה, יוציא אותו, אם זה ממאיר, אז יוציא אותו, אם זה לא ממאיר, אי אפשר לנגוע בזה. מאמי. כן. Okay, you ask Hashem to make it better. Okay, mommy gave you rescue already. Okay, baby. Okay, it's gonna go away soon, okay? זה היה מאוד קשה לראות אותו סובל במיטה, כל הטיפול המקים האלה ואיך הוא משתנה, כל הגוף שלו משתנה, כל הצבע משתנה. מצבע כזה של בן אדם חי, פתאום הכל נהיה שחור, הציפורניים כזה צבע ממש. מי שראה אותו לפני כן, מי שראה אותו לכם ממש. רחמנות. סיימנו את הסיבוב של שש טיפולים של כימותרפי, ואחר כך אמרו שצריכים להתחיל עם רדיאשן. לפני הרדיאשן רצו לראות אם יכולים לעשות את הניתוח. זה היה 10 שעות של ניתוח. הוא יצא על מיטה מחובר, על כל המכונות, כל הזה, בועות יוצאות לו מהפה. אנחנו נבהלנו, היה נפוח מהניתוח, זה היה מדהים לראות אותו עוד פעם. הלב שלנו, לא יודעת איך הלב שלנו, איך לנו כוח לעמוד ולראות את הילד שלנו ככה, זה היה מדהים. איזה כוחות צריך בן אדם לעמוד לראות את הילד שלו ככה, זה אחר. יוצא מניתוח כזה. הוא עבר ניתוח של 10 שעות, ואחרי כן החליטו שצריכים לעשות גם מקרנות בכל החלק של הבטן. התחלנו מקרנות כל יום. במשך 20 דקות היה צריך לקבל הקרנות. כל טיפול של 20 דקות, הוא לא היה מסוגל לעשות כלום, הוא היה מקי ולא רוצה לאכול, לא רוצה לשחק, הוא רק רוצה לישון ולישון ומקי. וכואב לו, וממש סבל, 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 זה לא בא לי שואר איך הוא סבל, כמה הוא סבל. כתוצאה מהקרנות, הכבד שלו הפסיק לעבוד לגמרי, וכתוצאה מזה, הנוזלים שלו במים כל הזמן מתנפח וכל הזמן צריכים עם נחל גדולה להוציא לו את הנוזלים מהכבד. הכבד שלו ממשיך, ממש פסיק לעבוד והוא התחיל להתנפח, וזה הגיע ממצב של פעמיים בשבוע להוציא את המים, והגיע למצב של כמעט 3 פעמים בשבוע. שמדבר על 6 ליטר של מים להוציא מהבטן בשבוע. 6 ליטר של מים להוציא מילד בן 3 כל פעם. ואז הם הציעו לנו לעשות השתלת כבד, לבני השקלת כבד. לפני שהם הגיעו למסקנה הזאת, הם הלכו לעשות עוד פעם ביאפסי של הכבד. וביאפסי הם הגיעו למסקנה שכל התאים מתים, אין תאים חיים שם בכלל. ולפי זה הם הגיעו למסקנה שמתאים מתים, לא יכול להיות שהכבד regenerate, כאילו ירבה את עצמו. הדרך שהגעתי לרב אמנון יצחק מאוד מאוד מוזרה, שעד היום אנחנו שאנו חושבים, אנחנו צוחקים איך זה. אני יצרתי קשר עם שלטיאל פעם אחת, ואמרתי לו שאני מעוניין שהרב אמנון יצחק יבוא לבית חולים, ייתן לו ברכה, ואולי תבוא ישועה מזה שהקדוש ברוך הוא ישמע לתפילתו, ושיש לו כל כך הרבה זכויות. לפעמים אנשים כמו, התפילות שלנו לא עולות ישר למעלה, כמו שאנשים צדיקים כמו. אז ביקשתי מאוד מאוד אם אני אוכל לעשות את זה טובה לבן שלי שיבוא. אז הוא לא הבטיח לי שום דבר וזה, אבל הוא בא בעצמו. הוא בא בבוקר וזהו, ודעתי שההופעה בברוקלין קולג' בברוקלין. באמת בא לי מצב רוח, שכבתי במיטה ליד הילד ופשוט לא יודעת מה לעשות, כאילו הסתכלתי על התקרה, מחבק אותו ומודה לקדוש ברוך הוא כל דקה שנותן לי איתו. זה מה שעשיתי. ירדתי למטה, לקחתי מונית, הגענו לשם, יש התקשרתי ושאלתי על בטלפון, אמרתי, שמע, אני בחוץ לבניין, הוא ברח לי, תקשיב איתי בשורה הרביעית. טוב, ישבתי, ההופעה כבר התחילה, כבר באתי, ישבתי שם, ולפתע הוא בא ואומר לי את המיקרופון, אני מספר את הסיפור שלך. לא שמעתי את עצמי, לא ראיתי את אף אחד, רק הסתכלתי על הרב אמנון יצחק וסיפרתי לו את הסיפור והתפרסתי בבכי וממש ממש מתוך הלב, כאילו כאב אחרון שכולם ישמעו אותי, ש,
שהקדוש ברוך הוא ישמע אותנו. ידעתי שזה הזדמנות אחרונה שלי לעשות משהו. כבוד הרב, אני באתי כרגע מבית חולים. הבן שלי הוא בן 3, לפני 7 חודשים הוא קיבל סרטן בבטן. והוא סובל קשה קשה. הוא עבר 3 טיפולים של כימו בצורה מאוד קשה. הוא עבר ניתוח של 10 שעות, ואחרי כן החליטו שצריכים לעשות גם הקרנות בכל החלק של הבטן. כתוצאה מהקרנות הכבד שלו הפסיק לעבוד לגמרי, וכתוצאה מזה הנוזלים שלו במים כל הזמן מתנפח, וכל הזמן צריכים עם נחל גדולה להוציא לו את הנוזלים מהכבד. כרגע אין הרבה טיפולים בשבילו, הוא משתמש בתרופה מאוד מאוד ניסיונית שלא אפילו לא עברה את הפרוף של ה-FDA פה, של משרד הבריאות. כשהוא היה חולה לפני 7 חודשים, הוא ידידה ששלחה לו ספר תורה קטן מפלורידה, וכל מה שמתי לו את זה על המיטה. יום אחד הוא לקח את זה והוא פתח את זה, והוא בן 3, והוא אומר לאמא שלו, תראי, כתוב פה שהקדוש ברוך הוא ישלח לי רפואה שלמה. My husband had gone to shul on Shabbat, and he asked me to pick him up from the bed. So I picked him up, and this little Torah that he has, he opened it up, he started opening it, and he was davening to Hashem for refuah shleima. And then he says, look, Mama, look, Hashem says here that I have to have a white sefer Torah, and it's going to be very gadol, gadol, he said, big, and I'm going to have a refuah shleima. ומאז אותו יום הוא אמר לה שצריכה לקנות לו ספר תורה גדול, לבן, כמו בבית כנסת. טוב, חשבנו שזה יעבור לו. ומדי פעם הוא תמיד מזכיר לנו שאנחנו צריכים לקנות לו ספר תורה גדול, לבן, ולא ספר קטן כמו שלילדים יש. What about the ספר תורה? What about the ספר תורה? I dreamed about it. כשסיפרתי את הסיפור הזה, אז חשבו, טוב, נו, ההורים רוצים ספר תורה בשביל הילד כדי שלא רפואה שלמה. לפני 3 ימים הרופא שלו, שבמקרה הוא יהודי, אז הוא שאל אותו, אליה יואב, מה אתה רוצה שאני אביא לך? אז הוא חשב שהוא יביא לו איזה צעצוע או משהו, אז במשך 30 דקות הוא הסביר לו בדיוק איזה ספר תורה הוא רוצה, והוא אמר לו שזה יהיה בשביל רפואה שלמה. He told the doctor that also, Dr. Wexler, and we just let it go. 2 days later, he said the same thing. Dr. Wexler says, what are you going to do about it? I said, unfortunately, we can't because we can't afford it. יש ארגון יהודי שנקרא High Life Line. הרופא אמר לו, אני לא מבטיח לך, אני אנסה. הוא עשה כמה טלפונים, וב-11:30 בלילה, משפחה יהודית מברוקלין, שאני לא יודע מי, תרמה לו ספר תורה, ועשו לו קיצור. הוא ביקש את הכיסוי בלבן, הוא לא התפשר לשום צבע אחר, הוא רצה אותו בלבן. עשו לו את הכיסוי בלבן, והביאו את הספר תורה לבית חולים, ועשו שם, והציגו לו את הספר תורה ונתנו את הספר תורה. מי שלא היה בחדר הזה לא הבין במה מדובר. הוא היה כל היום במיטה, הוא לא יכל לזוז. לקחתי אותו לחדר, הוא כאילו התעורר לחיים, הוא חיבק את הספר תורה, במשך שעה הוא לא עזב את הספר תורה. הוא מחכה שנחזיר אותו הביתה ונכניס את הספר תורה לבית כנסת, אבל המצב שלו לא מאפשר.
אפשר לשאול אותך שאלה? אתה קובע עיתים לתורה? לא. מה אתה עוסק? אני עובד כמו כולם. כרגע אני לא עובד, בגלל שאני בבית חולים הרבה זמן. אתה מוכן לקבל על עצמך ללמוד שעתיים ביום, כל יום תורה? כן. בעזרת השם יתברך. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, בכל הקהילות הקדושות והתוארות, הוא יברך את השם הטוב, אליה יואב בן חיה. השם ישלח לו רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל מהרה, ויסיר את המחלה, ויתקע אותה בראשו של ערפאת, אמן. כשסיימתי לדבר, ישבתי, אחד הבחורים שעובד במשרד לידי, לא ידעתי שהוא נמצא שם, הוא בא וחיבק אותי, ואני התפרצתי מבכי. ואז התיישבתי, אחרי כמה שניות, הוא עלה לבמה, ולקח על עצמו, וזיבתי את שיט. יש פה מישהו שהתרגש מאוד מהסיפור של הילד אליה, והוא התחזק מאוד מהדברים של האבא, והוא מוכן לקבל עליו עול מצוות לרפואתו של הילד. אשרה ואשרי חיפו. מפתוח. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן! רגע, רגע. רגע, רגע. יהודים יקרים, עכשיו התרחש דבר גדול. הילד בן השלוש החזיר יהודי בתשובה. הזכות הזאת תעמוד לו בעזרת השם. ואז ראיתי את כל האנשים האלה שעולים לבמה, פשוט נבהלתי. מי עוד מהציבור הקדוש מוכן לקבל עליו עול מצוות לרפואתו של הילד המיוחד הזה? מי עוד רוצה לקבל עליו ציצית ולצאת לדרך לרפואתו של הילד? יש עוד מי שמוכן? בכבוד, בוא צדיק, בוא, בכבוד, איפה המוזיקה? כן, מי עוד רוצה? חבר'ה, פה, שורה ראשונה, בוא, הנה עוד תימני, אשריך. חשבתי שבתו רגע אני רוצה לדבוח להתחבות. בואו, בכבוד. לא יודעת מה להרגיש. בואו, אשריכם ישראל, בואו. אני לא חושב שבאותו רגע זה הייתי אני. בין אנשים, אני חולם, אני פשוט במקום, אני לא במקום. מה קורה איתי בעולם? הרגשתי שיהיה פה נס. המצב שלו לא רק שהוא התדרדר אפילו טיפה, אבל אמרתי לאשתי במילים האלה, יכול להיות שקדוש ברוך הוא רוצה להראות שפה זה לא דרך הטבע לרופאים בגלל שהם ישבשו בתרופה זו או אחרת. הוא רוצה להראות כמה שהנס הוא גדול, אז להביא את המצב שלו, שיביאו לי, שיכתבו, שיגיעו למצב שיכתבו כבר, שאנחנו כבר לא יכולים לעשות שום דבר, הכבד כבר אין לו סיכוי, אין לו סיכוי להתרפות משל עצמו, הוא צריך השתלת כבד, אנחנו כבר לא יכולים לעשות פה כלום יותר, ואתה מדבר על הבית חולים הכי טוב בעולם, שבאים אליו מכל העולם, שהם היו את הידיים, ולא יודעים איך לטפל בו יותר בכבד. אני כבר לא מדבר על ה... הם כבר לא מדברים פה על ה...
על הסרטן שיש לו כבר, הוא רק להחזיר את הכבד. הטיפולים לא הסתיימו, התוכנית שהם הכינו לא הסתיימו, זה הפסיק באמצע, אפילו לפני האמצע. הם לא סיימו שום דבר לגבי לגמור את הטיפולים של הקימו, של הקימותרפיים וכל התרפיה של הסוף. ברוך השם, אחרי שבועיים, שבועיים וחצי, פתאום משלוש פעמים שמוצאים 6 ליטר ביום, הבטן לא גודלת יותר. הכבד התחיל לעבוד, עשו לו בונסקן, שזה סריקת עצמות, קאטסקן, הוא נקי מהסרטן, לא מצאו שום דבר בעצמות, לא מצאו שום דבר בזה. פתאום התחילו לראות לי שאני קורן וצוחק ומחייך לכולם, והולכים לא הבינו מה קורה, הם נכנסו לחדר, הם ראו את יואב יושב, משחק, פתאום אוכל פיצה, פתאום אחרי חודשיים וחצי שהוא לא אוכל כלום, הוא מקיא את הכל, הוא אוכל פיצה והוא רוצה זה והוא רוצה זה, אז הם הבינו, כאילו שהוא מרגיש לו הרבה יותר טוב, והרופא המנתח שלו בא והוא מסתכל עליו והוא אומר, אני ידעתי שזה לא כל ה... כל התרופות האלה, זה השם. והוא איטלקי והוא לא יהודי, וכל הזמן הוא משתמש במילה השם. הוא יודע שזה, שזה מעשה השם, זה נס, זה לא דרך הטבע.
הקדוש ברוך הוא רחמן. איך שבן אדם קם בבוקר בידיעה לקום עם ביתות ריקות? מסביר. אם חשבת שהחיים ניתנו בשביל להישאר פה, טעית. החיים ניתנו בהשאלה, והילדים הם פיקדון. שמו אצלך פיקדון והחליטו לקחת הפיקדון. אם אני משאיל לך ספר ואומר לך בבקשה, אתה רוצה לעיין, תעיין. ואני בא אחרי שבוע ואומר, תחזיר לי, מה אתה כועס? מה אתה כועס? אחרי שבוע אני רוצה את הספר שלי. הספר שני, תן לי אחרי שבוע. אני בא אחרי שנה, אומר לך, תחזיר. אתה אומר, מה זה כל כך מהר? מה זה כל כך מהר? זה שלי. אתה מדבר איתך ילד בגיל 11. שמעתי. אז אתה מדבר איתי על דבר ששבוע, שבועיים, על מה בכלל? שמעתי. ילד שמת בעריסה בגיל 3 חודשים, זה יותר טוב? אני מדבר איתך על ילד בגיל 11. אני מדבר איתך על ילד בן 3 חודשים. שום דבר לא טוב. אבל עוד לא טעם כלום. וילד שגמר את הצבא ועכשיו רצה לחיות אחרי 3 שנים, באמת. הקצין שמת היום, שנרצח, זה כן טוב? כל מי שמת זה טוב? תעודת דרכים זה בסדר? שום דבר לא רק בסדר. פיגוע זה גרוע. שום דבר לא בסדר. אז מה אתה רוצה? למה, אתה בא אליי בטענה כאילו רק פיגוע זה לא בסדר. הפוך, פיגוע זה היותר בסדר משום שזה הרוג מלכות. בסדר, אני מסכים איתך, אבל מה לגבינו? לגבי מה עכשיו... אתה לא שומע? אני מסביר לך. חצי שעה אני כבר מסביר לך, לאט לאט. שאם חשבת שאתה צדיק, כי אתה קורא תהילים מחומש וחוק לישראל בבוקר והולך למקווה, טעית, אתה לא צדיק. כי רבי עקיבא היה יותר ממך, ואיוב העיד עליו הקדוש ברוך הוא, ורבי יוחנן ודאי, וכל מי שהזכרתי ודאי יותר ממך. יותר ממני ויותר ממך ויותר מכל העם ישראל. וחשבון שמיים גלוי לפניו. רק מה? הקדוש ברוך הוא יודע את החשבון של כל אחד, ויש חשבונות מגלגולים קודמים, ואתה מה קיטלין? היה יכול להיות גם יותר גרוע, אתה יודע? חבל שלא היה יותר גרוע. אתה רואה? חבל שלא היה לוקח אותי גם. מתוק. זה דיבורים. זה דיבורים? כן, זה דיבורים. זה דיבורים? אתה יודע למה זה דיבורים? אני הייתי בפיגוע. שמעתי, אתה יודע למה זה דיבורים? למה זה דיבורים? אני אגיד לך למה זה דיבורים. פעם הייתי בבית הסוהר ונתתי הרצאה. התחלתי לדבר שם, עמד אשכנזי ואמר לי, בוא הנה, זה אתה יכול לספר פה לספרדים, לא לי. אמרתי לו, למה אתה היית בשואה? הוא אומר, כן, אני הייתי בשואה. אתה אל תספר לי. אמרתי לו, יפה, היית בשואה. נו, ומה קרה? הוא אומר, בשואה אני ראיתי כל המשפחה, נהרגה, נרצחה, עשו בהם זה, אמרתי לו, בסדר. אני לא נכנס לזה, אני יודע מה כואב לך, אני מבין את הכאב שלך, אני לא יכול לעזור לך, אבל אני רוצה לשאול לך שאלה. אם היית במכונית, והייתה תאונת דרכים, והייתם 6 בתוך הרכב, 5 נהרגו, אתה ניצלת, אתה מודה לשם או לא? אם אתה לא מודה לשם, ואתה כועס ואתה אומר חבל שגם אני לא הלכתי, מה מונע אותך מללכת עכשיו? למה אתה ממשיך? מה מונע אותך מללכת? מה מונע אותי? כן. מה מונע אותי? כן. תענה. אתה אומר לא להתאבד? לא. נו, זה לפי אני שואל מה מונע. מה מונע מלהתאבד? אני אמרתי לך... אין לי את האומץ להתאבד. לא צריך להתאבד. מה זה לא צריך להתאבד? למה לא צריך להתאבד? יש לך עוד ילדים? יש לי עוד ילדים, אבל מה שהלך... ואתה דואג לילדים? אני מדבר על מה שהלך. אמרתי מה שהלך, גם אבא הולך, גם אמא הולכת. אבל אבא, ילד שיגבור. אתה הראשון? אבא. אתה הראשון. אני מדבר על החיים שלי, לא מדבר על... שמעתי, אז כואב לך. אני מדבר עליי, שמעתי. אל תעשה לי ברבים. אני מדבר איתך פנים מול פנים, תענה לי, לא ברבים. כואב לך? מה זה כואב? שמעתי, כואב לך. אף אחד לא יודע מה זה העוצמה להתהלך עם זה, על מה כואב. בטח שכואב. כל אחד שקובר ילד, כואב לו. לא רק אתה, אתה לא אבא היחידי בעולם שקבר ילד. כל אחד כואב לו. אח שלי קבר ילדה בת 3 חודשים ממיטת עריסה. לא כואב לו? רק אתה? אני מדבר איתך על פיגוע. שמעתי, פיגוע. מה יש לי פיגוע? מה יש פיגוע? מה שונה מתאונת דרכים? מה, בטח שונה. לראות אנשים עפים, להסתובב, לראות יד, רגל. באדם שמחצה אותו רכבת, יותר טוב? אבל אני מדבר איתך עליי, לא מדבר על רכבת. עליך, ברור עליך, ולמה הוא?
הוא לא יכול להגיד שכואב לו מרכבת? על רכבת? על זה שלראות הילד שלך ואת הילדים שלך מתאים לו לידיים שלך? מה אתה לא שומע? אתה חוזר ואני חוזר עוד פעם, גם אחרים איבדו ילדים בצורות, במיטות משונות. ילד שטבע באמבטיה, יותר טוב שרואים אותו שמה? אתה קובע איזה מיטה יותר טובה או לא? אני לא קובע כלום. אז כואב לך, אנחנו מבינים את הכאב. אז מה? אבל יש לך טענה. איך אתה יכול להתקרב לבורא עולם אחרי דבר כזה? יש לך טענה על הקדוש ברוך הוא. אני אין לי טענה. יש לך. אני אומר, אני בן אדם מאמין, עדיין מניח תפילים, עדיין הולך לבית כנסת. אבל אני אומר דבר אחר. איך אפשר להמשיך אחרי מקרה כזה? הנה, קודם כל אתה ממשיך. אני ממשיך, כי למה אני ממשיך? למה אתה ממשיך? כי אין לך אופציה אחרת. יש לך אופציה אחרת. איזה אופציה? למה? איזה אופציה? איזה אופציה? להתאבד? לא, אתה יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, קח אותי, לא? קח אותי, הנה, ליד כולם. כן, באמת, קח אותי, קח אותי, רציני זה. עזוב אותך, בן אדם שהיה בפיגוע. אתה צריך להבין דבר אחד. בן אדם שהיה בפיגוע, הוא לא יודע מה זה פיגוע. כל מי שנמצא בבית הקברות וקובר מת, יש לו טענה. והחוכמה היא לא לטעון טענות. לכן יש צידוק הדין. אדם אומר ברוך דיין האמת שדן דינו דין אמת. מסכים איתך. כל מידת הרחמים שלך היא בגלל שהקדוש ברוך הוא נתן לך בכלל מידת רחמים. יש הורים שרוצחים את ילדיהם, לך הוא נתן מידת רחמים, קצת רחמים. ואם הוא נתן לך קצת רחמים, יש לו יותר רחמים ממך, ואתה לא רחמן יותר ממנו. ואם הוא לקח אותם לטובתם ולא אתה תגיד את החשבון. אנחנו לא מדברים על... אתה מדבר עוד פעם, אנחנו חוזרים על אותו מילים שאנחנו מדברים. הגמרא מספרת על אישה שקברה בן ולא רצתה להתנחם, אתה יודע? לא רצתה להתנחם. אמרו לחכמים, אסור לבכות יותר משלושה ימים, הבוכה יותר משלושה ימים, כאילו הוא אומר שדינם של הקדוש ברוך הוא אינם רחמים. לא שמעה, מת לה עוד אחד. באו חכמים לנחם, לא שמעה, עוד אחד. שבעה קברה בסוף מתה גם היא. אין דבר כזה, אדם צריך לדעת להתגבר. החיים שלנו בהשאלה, קיבלנו אותם במתנה, וביום פקודה אנחנו צריכים לעזוב. יום המוות זה מיום היוולדו, צריך לדעת. תגיד לי, מה אני נראה לך, שהיד? לא, לא צריך להיות שהיד. אז איך, אני אומר לך קשה, אתה לא מתאר לך. אמרתי לך שלא קשה. בסדר, אבל אתה חלקתי על הכאב שלך? לא, לא חלקתי. ביקשת הסבר? השקעתי בך חצי שעה להסביר, אתה חוזר על אותו כאב. ברור לי שיש לך כאב, ויכול להיות שגם לא יעזוב אותך לאורך זמן. אבל אתה מנסה להבין את מעשיו של הקדוש ברוך הוא. שאלת, איך אני יכול להתקרב אליו אם הוא עשה לי ככה? אמרתי לך, יותר מזה, שגדולים ממך, אם טענת אני הייתי כזה ושמרתי כזה, איך הוא עשה לי את זה? גדולים ממך עברו דברים קשים יותר, וקיבלו עליהם את הדין. למה? משום שהקדוש ברוך הוא יש לו חשבון ידוע לפניו, הוא יודע כל נשמה ונשמה מה הגלגול שלה, מה התיקון שלה ומה היא צריכה לעשות. וכל בן אדם צריך לקחת בחשבון שכל ילד שהוא יביא לעולם יום אחד ייפטר. אף אחד לא נשאר פה, אף אחד. מתי ייפטר? איך ייפטר? עת ללדת ועת למות הקדוש ברוך הוא קבע. הבאת הילדים, דע, או שתקבור אותם או שיקברו אותך, אבל כולכם תהיו קבורים, כי כך דרך העולם. הבנת? ואתה צריך להבין, זה כואב, נכון? לכן אמרו חכמים, שלושה ימים לבכי, שבעה להספד, שלושים לתספורת. צריך לדעת, זה דרכו של עולם. סוף בהמה לשחיטה, סוף אדם למיטה. ככה העולם נברא. ומי שמאמין בחי העולמים ויודע שיש המשך וישארות הנפש ויש שכר ועונש לא מדבר כמוך, כי יודע שאבא לקח את הילדים אליו יותר קרוב והוא טוב ממך באלפי מונים. זה אתה צריך להבין. אבא שבשמיים יותר טוב ממך באלפי מונים, והנשמות מגיעות אליו כי הם הילדים שלו כמו שאתה הילד שלו וכמו שאבא שלך הילד שלו, כולכם הילדים שלו, בסופנו כולנו להגיע אליו. מי יותר קרוב ומי יותר רחוק. ואלה שאתה מציין, זכו, זכו, שהם הרוגי מלכות במקום הכי גבוה, ועוד לא טוב לך, בגלל שלך כואב פה. לא, לא כואב. כן, כך אמרת. אז תבין, אין מה לעשות, כולנו נלך. החכם מצטייד שכשהוא יעזוב את העולם הוא יגיע עם הצדה המרובה.
זה מה שצריך לעשות בן אדם. אבל ללכת, תדע לך, כל יום שקיבלת מתנה, נצל אותו. לכן אומרים בבוקר, מודה אני לפניך שהחזרת בי נשמתי. מודה אני שהחזרת בכלל. יכול לא להחזיר. יש אנשים לא קמים בבוקר. אבל הוא החזיר, הוא נתן לך את זה לעשות מצוות. ויש אנשים שלוקחים את זה וממשיכים לעשות עוד יום עבירות עם הטובה שהוא החזיר להם את הנשמה. ועוד פעם, עוד פעם מחזיר להם את הנשמה, עושים עוד פעם עבירות. ויש כאלה אפילו מורדים בו, ויש משמיצים אותו, ויש טוענים עליו. ועוד יום הוא נותן צ'אנס, ועוד יום הוא נותן, עד שיום אחד הוא מחליט לקחת. מה לעשות? זה דרכו של עולם, צריך לדעת ולהיות מוכנים. עד אתמול היה הקיר בחדר השינה של חנה מלא בתמונות הנכדים, ובהן אוריה ולידור ושאולי, תמונה של לירן מפורים מחופשת לילדה תות, ושל שירז שהייתה שלגיה. לסבתא באהבה נכתב עליהן. והוא עלה לשמן, הבן שלי. שני בנות שלו ואשתו, והוא נהרג. ואני אומרת לילדים שלי, איפה ומה איפה הנכדים? הם לא אומרים לי. הם יודעים שהם מתו, אבל הם לא אומרים לי. ואני מבקשת את הקדוש ברוך הוא, אבא, תרחם עלינו, תחזיר אותנו. צעד צעד מקבר אחד לאחר, הלכה סבתא חנה לקבור את מתיה לפני ששוקעת השמש. תחילה קברי הנכדים אוריה בת השנה וחצי ואחי הלידור בן ה-12, גם את האחיות לירן בת ה-3 ושירז בת ה-7, הם נקברו זה לצד זה. אחר כך ביקרה גם את הנכד שאולי בן ה-15. מהקברים של חמשת הנכדים המשיכה סבתא חנה אל קבר בנה וקלתה שלומי וגפני, ההורים של לירן ושירז. סבתא חנה גידלה משפחה חמה וגדולה, ועכשיו נותרה עם 7 קברים לפקוד ועם כאב שאין לו סוף. שאלוהים לא יפיל אותי, מבקשת מקדוש ברוך הוא לחזק את הילדים שלי, ואני אהיה בריאה עד 120 ככה, בדרך הזה. אז חשבנו שלבוא למישהו ששילם את הקורבן הכי גדול, הכי חזק, 8 ילדים איבדת. 6 נכדים ובן שלי וקלתי. 8? כן. ואחד פצוע? כן. הפיגוע עצמו היה שבת? במוצאי שבת, היה אחרי בר מצווה, אנחנו חוזרים הביתה, והילדים שלי מחכים למטה שנעשה הבדלה. אז אמרתי, אנחנו עלינו לעשות הבדלה אחרי כמה רגעים. את היית שם? הייתי למטה, אמרנו לעלה נוריד את הבגדים, אחר כך נרד נעלה הבדלה. בסוף עלינו למעלה, פה שמענו פה תסו כל הזה. בן שלי עזרה אומר, אמא, אל תדעי, אמא, כולם תקטו עלינו, שלא לרדת. מה הדבר הראשון שסבתא עושה ברגעים כאלה? מה אני אז? בכיתי, ביקשתי את הקדוש ברוך הוא שייתן לי רחמנות קצת, זה סבול קצת, לא יכלתי כבר. מתי ידעת בעצם את גודל האסון? אסון? אסון לגעתי בהתחלה, אדוני, אני ידעתי שעזרה כל פעם בן שלי עולה, אמא, אמא כבר רחו, הלכו, הלכו. אני אומרת לה, הבנות שלו אומרת, לא, עוד מהם בית חולים, הלכו לעשות להם טיפול וזה, וזה, הוא מרגיע אותי, הבנות, והוא אומר לי, אמא, הלכו כולם. אחר כך הביאו אותנו ב3 בלילה עד הבית, כל בנים שלי באו, ונכדים כולם, והלכנו להלווה, אלוהי, בשביל אני לא רוצה, עזרם אותי, אני לא רוצה דברים כאלה. קשה לך להיזכר. משהו עבר, רק הקדוש ברוך הוא יודע, אף אחד לא יודע, רק הוא. אם הוא לא היה עוזר לי, הייתי אני מתבוטטת יותר גרוע, הולכת כבר, גמרנו, או בית משוגעים, או לא יודעת מה, אולי הולכת אליהם. אז איך בכל זאת התחזקת? הקדוש ברוך הוא כאילו נתן לי כוחות. כל יום ביום אחר השבעה, כל יום ביום, היו בהן אנשים הרבה, היה אצלנו 7, היה כנס. ככה היה אצלנו, כל פעם בערב, ביום, באים רבנים אלינו.
אני הייתי צועקת, קדוש ברוך הוא, תחזיר אותם בתשובה. קדוש ברוך הוא, שילכו לטהרת משפחה. קדוש ברוך הוא, תן לי שאני אקחו אותי לבית ספר, שאני אגיד להם, יגידו שמע ישראל. לא לקחו אותי. למה? מה הרגשת? למה את צריכה לעשות את זה? ככה היה לי הרגשה. שבזה יהיה תיקון? ככה אמרתי, ילדים קטנים שומעים, אומרים שמע ישראל, מתקבל הכל. את עצמך התחזקת? אני ברוך השם, על מה היו ילדים שלי רבע מהם. שלוש שנים. שלוש שנים עוד חודש. זה עושה את הכאב יותר גדול, או שזה עושה את ה... זה משכיח? בטח יותר כאב, אבל אני לא כועסת, לא מתרגשת. זאת אומרת, הכל בשביל מה אנחנו יכולים. הקדוש ברוך הוא ככה רצה. ובידי לא, בידו. זה אמרתי לו. מתי שיש לי ככה לא טוב בלב, אז אני מבקשת את הקדוש ברוך הוא ועוזר לי. כאילו מרגיע אותי. הלכת לנחם מישהו מנפגעי הטרור האחרים? אמרת? הלכתי, בכיתי, ביקשתי מהם שחזרו בתשובה. אני סבלתי מאוד, אדוני, בבית, מאוד סבלתי. הייתי כמה שנים סובלת. כשאולי שומרים שבת, הייתי בבורה חוד מתרגזת בוכה, אבל לא עזר לי כלום. סתם אכלתי את עצמי. והיום יותר קל לך עם זה? היום, ברוך השם, יותר טוב, ואני רואה הכל. כל הבנות, כל הבנים לא הולכים כמו בן אדם לבושים וזה, זה טענו כראות דבר כזה. בשביל זה אני אומרת לבת שלי, אני לא רוצה לצאת מפה, אני רוצה להיות פה, עיניים סגורות לקדוש ברוך הוא ולפה, זהו, אני רואה הכל טוב ויפה. מבחינת האמונה שלך, במקום כזה, כאשר את עברת לסביבה של שומרי תורה ומצוות, זה יותר מאשר... יותר טוב לי, כן. מאשר בבית, מאשר בבית. כן, בבית הייתי שותה כדורים להרגעה. כן. פה באתי לשותה כדורים להרגעה. ערבים, מה... יהיו שקטים עכשיו, אומרים. כן, יהיו שקטים. אם לא, אנחנו הכל מאצלנו, מאצלנו מראה, אנחנו שונאים אחד השני, לא אוהבים אחד השני, לא שומרים שבת, לא טהרת משפחה, כלום. אז כל השיחות האלה שאומרים שלום וכל הדברים האלה? כל חרטה אמרת, כל חרטה, רק אנחנו, רק אנחנו, אבל הממשלה לא יודעים, טיפשים, הם לא יודעים, הם לא יודעים. את הדת שונאים את הדת, אדוני, לא רוצים שאנחנו נהיה 100%. וזה מה שגורם לדעתך את כל הפיגועים. בטח קורה ככה, אז מה, איפה הם קורה? רק דברים כאלו. את יודעת שהחתן שלך שאל בכנס... שמעון. שמעון. הוא שאל את הרב, את הרב אמנון יצחק, תגיד לי דברים, איך אני אתחזק? כן, הוא שאל אותו. אז בואי תגידי איך, תגידי לו איך הוא יתחזק. שמעון תחזק. שמעון, החתן שלי, הנה עונר כולו בת וילד, וילד בן 12 וילדה בת שנה ומשהו. הם תחזקו. אחרי 9 חודשים הביאה את הילד, הבת שלי, שנהרגו לה שניים. כל הם באים, אמרו, תעזרו בתשועה זה לב. תראי, הקדוש ברוך הוא אחרי שנה הביא לך ילדה וילד אחרי שנתיים. מה שאלו כולה, עזרו לה, הקדוש ברוך הוא עזרו לה. זה פלא, פלא, פלא. נכון או לא, תגיד האמת, נכון זה פלא? איך, איך, אני לא יודעת מה. זה אני אומרת. צריכים להיות יותר חזקים, אבל בעזרת השם יהיו. אישה עם אמונת. אם לא היה נותן לי אמונה, הייתי הולכת עד עכשיו. שאלוהים ייתן לנו בריאות ויחזרו בתשובה כל עם ישראל, שיהיה להם טוב. אם יחזרו, אנחנו נהיה בסדר. אם לא, נסבור. נסבור, בזה נסבור. כן, עוד שאלה. אם הקדוש ברוך הוא אומר שאנחנו הבנים שלו, אז למה, ואנחנו צריכים כביכול לעבור אותו, כאילו, למה באמת אנחנו עבדים שלו, למה צריכים לעבור אותו? אם אנחנו הבנים שלנו, אם אנחנו הבנים שלו, אז שיתן לנו לחיות כמו שאנחנו רוצים. שיתן לנו ליהנות מהחיים, לעשות, בשביל כביכול, אנחנו צריכים לחזור בתשובה, לקיים תורה מצוות את כל שאר הדברים האלה. הבנתי. יש פה הורים לילדים, כשהם גדלים אותם, אז הם אומרים להם, מגיל שהם בעלי שכל,
שיעשו מה שהם רוצים? ילד אומר, אני רוצה, אבא, לך תקנה לי גרס. לא, יש ילד, לא כולם, יש ילד שאומר, אבא, אני רוצה תקנה לי גרס. אני מתכוון, רגע, אני מתכוון, אני אמרתי מה שאני... ויש אחד אומר, אבא, רוצה לשחק כדורגל עד שעה 21:00. ויש ילד אומר, אבא, לא רוצה להכין שיעורים. לא רוצה להכין שיעורים. עזוב, אני מבין את זה, זוכר בעל פה. טוב, למבחן אני אצליח. עזוב שיעורים, לא רוצה שיעורים. ולאכול, אני לא רוצה על השולחן, רוצה לאכול במיטה. ולנקות את הבית אחרי שאני... מה פתאום, אני אלכלך, למה אתה אומר לי מה לעשות? אני אוהב לכלך, למה אתה אומר לי לנקות? אמא שתנקה, אני אלכלך. וכל אחד יגיד מה שהוא רוצה, ואחד הילדים יגיד, אני אעשה כך, והבת תעשה כך, והוא יעשה כך, והוא יעשה כך. מה זה, ג'ונגל? יש איזה בית שנותן לילדים להיות מופקרים עד כדי כך שכל אחד יעשה? אז בשביל מה יש הורים? אלא מה? תרים בבקשה את הצלחת מהשולחן. והאמא אומרת, לכלכת שם, תנקה. ושוב פעם, האמא אומרת, תלך לישון. וזה אומר, תכין שיעורים. מה, אני עבד שלכם? כל היום הוראות, תעשה את זה, תקום, תרד, תשב, תזה. מה זה, עבדים פה? תן לחיות, בחיות. בשביל מה הבאת לי חיים? אתה רוצה להתאבד? זה לא עבדים. מושג עבדים אצלנו בתורה זה מושג של עובד. גם מי שעובד היום אצל בוס, תרצה תקרא לו עבד, תרצה תקרא לו עובד, אבל זה אותו דבר. אתה צריך לשמע למעביד שלך. הוא המעביד, ואתה עובד אצלו. במקום אחד יגידו זה עבד, במקום אחד יגידו עובד, אבל זה העבודה שלך. אתה צריך לעשות איזה עבודה כלשהי. אבא שבשמיים ביקש מאיתנו להיות בחינת עבדים, כי לי בני ישראל עבדים עבדי הם. אבל מה הפירוש? היינו עבדים לפרעו במצרים, עבדים לחומר, משועבדים בחומר ובלבנים, לעשות עבודה קשה, זה מה שהיינו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אשחרר אתכם מעבדות פיזית, ואני אכניס אתכם לעבודה רוחנית. אני אתן לכם תורה ומצוות, והיום אתם תהיו עבדים שלי. מה זה עבדים? קודם הייתם עבדים לבשר ודם, היום אתם תהיו עבדים לקדוש ברוך הוא. קודם עבדים לעבד, והיום עבדים למלך. אבל מה סוג העבודה? עבודה רוחנית. מה פירוש? תעשו מצוות. לא אמרתי לכם, תלכו, תעבדו בפלחה, תעשו ככה, תרימו אבנים, תעשו... שום דבר. תקיימו מצוות, הוראות, תורה זה מלשון הוראה, היא תורה לכם את הדרך מה נכון לעשות בחיים, אחרי 120 שנה אני אשלם לכם שכרכם מושלם. ונאמן בעל הבית לשלם שכר הרבה. אז זה לא מילת גנאי עבדים, זה שבח. כי עבד של מלך כמלך. לדוגמה, אני, כשקראתי את המדרש שאומר על הפסוק הזה, כי לי בני ישראל עבדים עבדיים, ראיתי כתוב במדרש, מה עדיף? עבד לעבד או עבד למלך? המדרש אומר עבד למלך. שעבד למלך כמלך, מה שיש למלך יש לעבדו. אבל עבד של עבד, מה שיש לעבד יש לעבדו. אמרתי, אני רוצה להיות עבד למלך. לא רוצה להיות עבד לעבד. לא רוצה להיות עבד של בשר ודם, לא רוצה. אמרתי לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מהיום אני מודיע לך שאני רוצה להיות עבד שלך. תפטור אותי מכל עבדות לבשר ודם, ותן לי להיות העבד שלך, ואני אעשה כל מה שאתה רוצה. זה המדרגה הכי גבוהה. להיות עבד השם, זה המדרגה הכי גבוהה. רק כל האנשים פה עבדים של בשר ודם. מתחנפים להם, עושים להם חשבון, נותנים להם, פייסים אותם, עושים כל מיני עבדויות כאלה, כל מיני שליחויות כאלה, לרצות אותם, למצוא חן בעיניהם, שאם הוא ירצה אחר כך, אז ייתן לו בדבר, ככה וככה וככה. זה עבדות, שאתה תלוי באחרים, ויודע שלא תסתדר לבד, וכל הזמן אתה משמן את האנשים ודואג לזה, שאתה יום אחד אם תצטרך. זה עבדות, זה תלות. אבל עבד של מלך משוחרר לחלוטין. כי המלך עומד מאחוריו ואין לו ממה לחשוש. עוד הרב. רגע.
לשאלה שלו שהוא שאל, מי שלח את המפגע, את הרוצח, את המחבל? אף אחד לא שלח אותו, הוא שלח את עצמו, הוא כפרה על כל עם ישראל, אבל לא יודע אם זה יועיל, כמה הוא שווה. בכל אופן, הקדוש ברוך הוא לא מנע ממנו, לא שהוא שלח. בטח שהקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה למנוע, יש לו חשבון. עוד פעם, לקדוש ברוך הוא יש חשבון, למה פלוני צריך להיפגע בזמן מסוים, מסיבה מסוימת, יש לו חשבון הקדוש ברוך הוא. עוד פעם, יש לו חשבונות. דוגמה, אתה יודע שיצאו כמה מפגעים ולא הגיעו, למה לא הגיעו? אז הוא יכול למנוע. מקרה, נכון, מקרה אחד המפגע התפוצץ בעצמו בהכנת המטען במעבדה, מקרה אחר השבק אמר מתי הוא יגיע ותפסו אותו, מקרה אחר הוא התפוצץ ולא פגע, מקרה אחר הוא התפוצץ וכן פגע. למה זה? כי יש חשבון שמיים, כתוב מגלגלין חובה על ידי חייב, יש חייב, אבל על ידו מתגלגלת החובה. פירושו שהקדוש ברוך הוא פעמים מתערב, פעמים לא, זאת אומרת, יש בחירה כל אדם לעשות טוב או לעשות רע, יש לכל אדם. לכן התורה מזהירה אותנו, הרחק משכן רע. מה זה הרחק משכן רע? אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהוא יזיק לאדם, אז מה אכפת לי אם הוא רע, שיהיה רע ורשע? לא מתרחק. למה אני אתרחק? הרי הקדוש ברוך הוא יכול למנוע אותו. הקדוש ברוך הוא אומר לא, יש דברים המזיקים ואני מצווה אותך להתרחק מהם, כגון שכן רע, סולם רעוע, גד בלי מעקה. אני מבקש ממך ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אני לא רוצה שהעולם יתנהג בנס, שאחד יבוא להרוג מישהו ותמיד שהוא יראה זה לא יפגע או שלא יהיה כדור או שיהיה עקר או אני לא יודע מה. לא, העולם מתנהג באופן טבעי, שיש אדם שיכול לפגוע ויש אדם שיכול לפגע. במקרים מסוימים הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא אתן שהבחירה של הרשע תתקיים במי שאני לא רוצה. פעמים, זה נקרא נס. יש נס גלוי, יש נס שאינו גלוי. נס גלוי שראו שפלוני רצה לפגוע ולא פגע, עמד מול הראש שלו ולא פגע, ועוד פעם ירה ולא פגע, אז אומרים נס גלוי, זה ניצל, זה ניצל נס גלוי. יש מקרה שהוא רצה המפגע להגיע, ובאמת אם הוא היה מגיע הוא היה פוגע בפלוני, ובמה השם הרחיק אותו לא משנה מאיזה סיבה, והפלוני אפילו לא יודע שהוא ניצל מנס, הוא אפילו לא יודע את הדבר הזה, גם זה נס. אבל על ניסים הקדוש ברוך הוא לוקח פרעון. אמר יעקב אבינו, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. זאת אומרת, אני מתקטן על ידי החסדים שאתה עושה לי. אם אתה עושה לי נס, לוקחים את זה מקופת הזכויות שלי, והזכויות מתמעטות. אז לכן כתוב בחז"ל, לא לסמוך על הנס. למה? לא בכל עת מתרחיש ניסה, לא בכל זמן הקדוש ברוך הוא גורם שנס יקרה. יש חשבון מתי יקרה ויש חשבון מתי לא. אנחנו לא יודעים, לכן לא יכולים לסמוך. ואם יעקב אבינו לא רצה לסמוך על הנס, אז כל שכן אנחנו. כי יעקב אבינו אמר שמא יגרום החטא. הקדוש ברוך הוא הבטיח לו, ושמרתיך בכל אשר תלך. אני מבטיח לך, אני הבורא עולם, אני מבטיח לך, נשמור אותך כל מקום שתלך. ויעקב אבינו פחד מן החטא, פחד שמא החטא יגרום. אולי הוא יעשה איזה חטא בשגגה, והחטא הזה יפקיע את הזכות של השמירה וההבטחה. אז אין ביטחון לאדם בעולם ולא יסמוך על ניסים. זהו. עכשיו תבין, במקרה הספציפי הזה, הקדוש ברוך הוא החליט שהוא יסתיים כך, במקרה אחר הוא יסתיים עם 22 הרוגים, במקרה אחר כך וכך, החשבון הוא של שמיים. אם חושבים שהדברים קורים סתם לא, מטוס שמתרסק, הקדוש ברוך הוא דואג שכל אלה שהיו צריכים למות באים לאכסניה אחת לתוך מטוס, במטוס מתרסק. זה לא מקרה. אומר, הוא היה במטוס, אולי אין דבר כזה מקרה. אין. כתוב שהקדוש ברוך הוא אינה לידו. אומר רש"י על המקום. יש אדם שהרג
בן אדם במזיד, הרג אותו. רוצח, דינו מיתה. אבל לא היו עדים, לא היו עדים, אי אפשר להוציא אותו להורג על פי סנהדרין, אין, אין עדים, אי אפשר להוציא להורג, צריך עדים. לא היו עדים, אבל מה דינו? רוצח. מה דינו? מיתה. אבל אי אפשר לעשות בית דין של מטה, שום דבר נגדו. יש אחד, הרג בשגגה, הרג בשגגה, בטעות. היכה בגרזן, הברזל עף, פגע בראש של מישהו, הבן אדם מת. אבל לא היו עדים שראו שהוא הרג בשוגג, אז הוא לא חושש, הוא לא חושש. ההורג בשגגה צריך לברוח לעיר מקלט. אבל למה הוא לא בורח לעיר מקלט? כיוון שאף אחד לא ראה הוא. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מזמן את הרוצח במזיד ואת הרוצח בשגגה, מזמן את שניהם לפונדק אחד. יש סולם. הרוצח בשגגה עולה על הסולם למעלה. בא הרוצח שבמזיד יושב בתחתית הסולם, מחליק זה שלמעלה על זה שלמטה והורג אותו. זה שהרג במזיד נהרג עכשיו, שזה דינו, וזה שהרג בשגגה עכשיו, ראו בפונדק והוא בורח לעיר מקלט. אז הקדוש ברוך הוא מזמן לסגור את החשבון. אין דבר כזה שדבר נעשה בלא חשבון. זה צריך להבין. והצור תמים פעולו ככל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול. הקדוש ברוך הוא לא עושה עוול. לא עושה עוול. מה פירוש לא עושה עוול? גם שופט לא עושה עוול. בבית משפט כתוב שרוצח מגיע לו 25 שנה. שופט קבע 25 שנה. זה עוול? זה עוול. למה? כיוון שהוא גזר גם על אשתו להיות אלמנה 25 שנה, והיא לא עשתה כלום. והוא גזר על בניו שיהיו יתומים 25 שנה. הם לא עשו כלום. אז איך הוא יכול לעשות בלי עוול? הוא לא יכול. בשר ודם לא יכול. אבל הקדוש ברוך הוא לא עושה עוול. מה פירוש לא עושה עוול? היה אצלי עוד יהודי היום עם מחלה שנתנו לו 3 חודשים לחיות. וברוך השם הצלחתי לעודד אותו. ואמרתי לו, תשמע, דע לך, רק הקדוש ברוך הוא רופא כל בשר ומפליא לעשות. לרופאים ניתנה רשות לרפא, אבל הם רק שליחים. אין מי שיכול להגיד לך אתה תחיה או תמות, רק הקדוש ברוך הוא. ניתנה רשות לרופא לרפות, ולא ניתנה לו רשות לייאש. כך אמר החפץ חיים. לכן דע לך, אם תעשה את הדברים הבאים א' ב' ג' ד', בעזרת השם יתברך, סיכוייך יגדלו, ואם מסובבים אותך גם כן יעשו כן, אז יגדלו סיכוייך. יהודים יקרים, שתבינו איך זה פועל. אמרתי לאותו אבא שהיה היום עם הבן שלו עם העיניים, הם לא הסכימו בסוף, שתבינו, הם לא הסכימו בסוף. לא הסכימו, הם קמו והלכו, אמרו יחשבו, יחשבו. זאת אומרת, לאור המסקנה של היום, עדיף להיות חילוני עיוור מאשר רואה דתי. אבל מה לעשות, זו החלטה שלהם. אז הוא שאל אותי, למה לילד בן 3 שמה אמרת לאבא שלו שרק שעתיים ילמד, ולי אתה אומר שאני ואשתי ובנותיי ובני נחזור בתשובה? אמרתי לו, אני יודע מה השורש של הבעיה של הבן שלך, וצריך בשביל זה זכויות גדולות, לכן אני אומר לך ככה לעשות, ואני אסביר לך גם למה. אמרתי לו, לא רק הבן שלך סובל, גם אתה סובל שהבן שלך כך, גם האמא וגם האחיות. זאת אומרת, העונש לא קשור רק אליך, הוא קשור גם אליהם, גם עליכם. עכשיו מה קורה? הקדוש ברוך הוא נפסק בבית דינו שפלוני חייב מיתה. האם גזר הדין מתבצע מיידית? לא. מה קורה כרגע? כרגע, בשביל שלא יהיה עוול, הקדוש ברוך הוא מסתכל בכל הסובבים את האדם שצריך למות.
אבא, אמא, אחים, אחיות, משפחה, דודים, קרובים, מכרים, חברים, שכנים, כל מי שמסביבו שהוא קשור אליו, היות ואם הוא ימות יהיה צער לאותם אנשים, הקדוש ברוך הוא מודד האם כולם ראויים לרמת הצער שתהיה בגין המיטה. אם יש רק אחד אפילו, אחד, נגיד סבתא צדקת שלא מגיע לה שהיא תשמע שהנכד שלה נפטר, לא מגיע לה בגלל שהזכויות שלה כל כך גדולות, הקדוש ברוך הוא יעכב את מיטתו של אותו חייב עד שכולם יהיו חייבים ברמת הצער הזה, רק אז זה יצא לפועל. לכן אין עוול. והגמרא אומרת, משפחה שמת למת תדאג כל המשפחה, חבורה שמת למת תדאג כל החבורה. למה? כיוון שאם היה בהם זכויות, הם היו מונעים את המיטה. כיוון שלא היה להם מספיק זכויות, לא יכלו, לא היה להם כוח למנוע את המיטה, ולכן אותו אדם נפטר. עכשיו, מה עושים בשביל שאדם לא ייפטר? אם אדם כבר חולה או חולה מסוכן, מה עושים? ככל שמרבים את הזכויות סביבו, הוא בעצמו, והסובבים אותו, ממילא ככל שירבו זכויות, תמנע המיטה. מדוע? כיוון שהם לא ראויים לרמת הצער שיגרם בגין מיטתו. אז כמה שהם יחשקו אותו יותר בזכויות, ובגלל שהמקרה שלו גורם להם לחזור בתשובה, והוא הגורם אז מגיע לו גם, יכולים לבטל את המיטה או לדחותה. זה החשבון. לכן צריך לעולם, אם יש סכנה, אם יש מחלה, אם יש משהו, לעורר את כולם לחזור בתשובה, שזה העצה היחידה. כי הקדוש ברוך הוא אמר מפורש, ואנחנו אומרים את זה כל יום, ויאמר, אם שמוע תשמע בקול השם אלוקיך, בישר בעיניו תעשה, באזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו, כל חוקיו, כל חוקיו. כל המחלה אשר שמתי, מי שם את המחלות? אומר הקדוש, אני שם. כל המחלה אשר שמתי, לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך, אני הרופא שלך, בא אליך לפני שתחלה, ואומר לך, שים לב, תשמע, תאזין, תקיים את מה שאני אמרתי, אני לא אשים עליך, לא אשים. גם כי אלך בגד צל מוות לא ירא רע, כי אתה עמדי, אתה הבטחת לא יקרה לי כלום. אבל מה לעשות? לא מקיימים מה שהשם אומר. ואם הסתבכת כבר במחלה, אומר הקדוש ברוך הוא, בהסיר השם ממך כל חולי. לא רק שהוא מסיר את המחלה, גם את רושם החולי שמתלווה להחלמה. כל זה יוסר. אבל מה לעשות? אנשים, רק שמקבלים מכה, מתעוררים. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. יהודים יקרים, למה לחכות למחלות, לצרות? ואני מדבר במישור האישי ובמישור הכללי של האומה כולה. למה לחכות למכות אם אפשר להתעורר לפני המכות? לחסוך אותם. למה? יש בן אדם שמגיע על בית חולים, בסוף אומרים לו, בשביל לעבור את הניתוח תצטרך $50,000, ואם תעשה אז יש סיכוי שאתה תבריא. ואז בסוף עושים לו טוב, הוא בריא. אז איך הוא מאושר? איך הוא מודה לשם? איך הוא מודה לשם? כמה זה עלה לו? $50,000. בשביל מה? להיות בריא. בשביל להיות בריא. אם היה נותן צדקה לפני כן, לא היה צריך את זה בכלל. למה? כתוב, בית שלא פתוח לצדקה, פתוח לרפואה. זה ילך על תרופות. הקדוש ברוך הוא אומר, אם אני שולח עני, שולח מישהו, שתאכיל אותו, תשקיע אותו, תדאג לו, שלחתי אליך. זוהר הקדוש אומר, שלחתי לך דורון, מתנה, כיוון שצדקה תציל ממוות, במקום שיחול עליך הדין הנורא, אני אומר, תפדה אותו בצדקה, תפדה אותו בצדקה, פדיון. מה עשית? דחית את זה. שלם תשלם, וגם ניתוח, וגם צער, וגם סכנה, וגם פחד. בשביל מה? תהיה בן אדם, תעשה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, כל דבר בזמנו, אל תתחכם. אתה לא יכול לעקוף את הקדוש ברוך הוא, יום אחד אתה תגיע לגזר דינו, בשביל מה?
אבל בשעה שטוב, אנשים רוצים להמשיך בטוב. איזה טוב? טוב מדומה. טוב שאול, לא שלך. לא קיבלת אותו באמת. אתה בחרת בו. אבל זה לא טוב שעניק לך השם. אתה חוטף אותו. אתה רוצה מה שלא מגיע לך. הקדוש ברוך הוא יום אחד יתבע. נכון, הוא לא כועס מהר. הוא ממתין. יש לו סבלנות. אבל הוא לא מבטר. אם אתה חוזר בתשובה, אפילו שהיית רשע גמור, ואפילו עשית כל עבירות שבתורה, הוא מוכן לסלוח על המקום. אבל תשובה גמורה. תשובה חלקית, אז עדיין יש לך חוב. לכן צריך להאמין, יהודים יקרים, העולם מתגלגל בסדר כתוב, הכל כתוב. תקראו מה כתוב, ואחר כך תבדקו את המציאות, אם זה כך או לא. אבל לבוא בטענות לאחר מעשה, כיוון שאתה השם שלא שמעת, אחד מתנפל על חברת חשמל, מי צריך חשמל? לא השתמש יותר בחשמל, למה הוא התחשמל? אבל אמרו לך לא ללכת יחף, אמרו לך לא להכניס את האצבע לתוך השקע, אז מה אתה אמרת? לא, אבל זה מדגדג, זה מדגדג. נו, הנה, זה דגדג אותך, ואתה חצי פחם. מה זה מדגדג? אז על מי אתה טוען? חברת חשמל נתנה לך חשמל, שיהיה אור, שיהיה פלורסנטים, שיהיה מצלמות, שיהיה מוזיקה, שיהיה אנרגיה, דברים חיובים, אבל היא זהירה, היא עשתה סימן טז, טז. תיזהר, זה גם מחשמל. אז תיזהר, לא לגעת בחשמל, לא לתעסק ברחוק, עם פלסטיקים, עם פלסטיקים, עם גומי, תיזהר. לא, הוא רוצה יחף ללכת לגעת בכל דבר, בסדר, תחשמל. אין מה לעשות, יהודים יקרים, צריך לקרוא את ההוראות של היצרן, ללכת על פיהם, יש מירה. לא, אחריות עליך. כן. למה בכלל, כאילו, בן אדם צריך לקיים את תורה המצוות, אם הוא בריא, ולמה לא לדעת את בן אדם שעושה מעשים טובים? ומי אמר כביכול שדווקא שבורא עולם שבחר בנו, הוא זה שנתן לנו את תורה המצוות, אולי זה דווקא של הערבים, אני לא יודע מה. מי אמר בכלל שיש, סליחה כבוד הרב, בורא לעולם, כביכול שמחייב אותי לעשות את הדברים האלה. שוב פעם, אני שואל את זה בשם הקרובים אליי, לא... שמעתי. אתה אומר, אם אדם טוב, אז למה הוא צריך לקיים מצוות? יש לי ידיד עכשיו, חדש, טרי, שאני בקשר איתו פעמיים, שלוש בשבוע, הוא שאלתי את השאלה שבוע ממש. הוא אמר לי, אני בחור טוב, אני עושה דברים טובים, כולם מכירים אותי. למה אני צריך לעשות מצוות? למה? אני, עם כל הכבוד לקדוש ברוך הוא, אני חושב שאני מספיק בסדר. אמרתי לו, תגיד לי, אם אבא שלך מבקש ממך משהו, אתה תעשה? אומר, ודאי. אמרתי לו, ואם אבא שלך יבקש ממך שתעשה משהו, ועוד משהו, ועוד משהו, ולא תעשה, הוא ייפגע? הוא אומר, ודאי. אמרתי לו, ואתה חש לכבודו של אביך? אמר לי, כן. אמרתי לו, אז למה אביך שבשמיים שמבקש, אתה לא חש לכבודו, אתה אומר לו טענה, תשמע, אבל אתה יודע שאני בחור טוב, אתה יודע שאני בסדר, למה אני חייב לשמוע לך? עזוב, עזוב, אני אשמע לכולם, אני אהיה טוב עם כולם, רק איתך אני לא אשמע לך. אתה תגיד ככה לאבא שלך, לאבא שלך תגיד, אבא, עזוב אותי, עזוב אותי, אל תבקש ממני דברים, עשה טובה, אבא, אל תבקש, אני טוב עם השכנים, עם החברים, עם כולם, רק אתה אל תבקש ממני, אתה אל תבקש ממני. מה, זה לא מספיק שאני טוב עם השכנים, עם החברים? מה, אני חייב גם להיות טוב איתך? עזוב, אתה לא, אתה לא. ואני שואל אותך, למה אתה לא? למה אתה אומר לאבא, אתה לא? למה אתה לא? זה לא אבא מציאותי. מה זה לא כרגע בעולם הזה? הבנתי, הבנתי. לא רואה את האבא בדיוק. הבנתי, ישות למעלה, את לא רואה כרגע. אני שואל אותך שאלה. שאלה. אם היה דוד שלך מחוץ לארץ נותן לך מתנה, את לא מכירה אותו, ואת יודעת שיש לך איזה דוד שם. והוא נותן לך מתנה כל חודש, נותן לך 5,000 דולר. לחגים הוא נותן לך 20,000 דולר. תקחי את הכסף או לא תקחי את הכסף? כן. בכל אופן... עדיין לא תבטלי אותו מזה ותגידי, תשמע, אני לא יכולה להכיר לו טובה ולעשות ופה ושם אם אני לא ראיתי אותו. נגיד אחרי 5 פעמים, 10 פעמים, 20 פעם שהוא נותן לך אלפי, אלפי, אז אלפי... אז בסופו של דבר אני כן אראה אותו. לא רק זה, לא, הוא אומר, אני לא רוצה לראות אותך ואני לא רוצה שתראי אותי. אני רוצה שהאהבה תהיה סמויה, אבל אני מבקש ממך
כשאת מקבלת $5,000, תעשי טובה, תעבירי $100 למישהו, ותיכנסי לאיזה בית כנסת שם, תדליקי נר נשמה לפלוני, ועוד משהו, תעשי מה שהוא אומר? בוודאי. ואחר הוא יגיד לך בפעם הבאה, תעשי טובה בבית קברות, תגידי שם איזה פרק תהילים בשביל מישהו, תלכי, תעשי. כל הבקשות האלה, זה כבר מוגזם. פס, אתה אומר, אתה יודע מה, אל תיתן לי, אני לא אתן לך. בדיוק, אז מה, אם הוא יגיד לך, תלכי לבית קברות, תגידי מזמור, את מחזירה לו את הכסף בחזרה, נכון? כן. כן, אה? כן. כן. למה, למה? אל תיתן לי ואל תבקש ממני, עזוב אותי בשקט. כן, למה, למה? כי אני צריכה לעשות משהו בשביל זה, לא שהוא נותן לי, עושה איתי חסד ונותן לי כל חודש 5,000 שקל. הבנתי. את עובדת? שמעתי, את עובדת? כן. הבנתי, את עובדת. הבוס שלך מבקש ממך? כן. מבקש כל מיני דברים. נכון. תגידי לו, אל תבקש ואל תיתן לי. אז אני לא אעבוד, וזו בחירה שלי. אז את לא תעבדי. אז אני אעבוד. למה הבוס כן והוא לא? מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? אתה לא עונה לי על השאלה שלי. לא יפה. כי ברגע שהוא יבוא וידרוש יותר מדי, הבוס שלי או כל אחד אחר, מה זה הוא ידרוש? במסגרת? אני לא אעבוד אצלך. ודאי, במסגרת העבודה הוא לא ביקש יותר. במסגרת העבודה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני נותן לך נשמה. אם אני אוציא לך אותה, גם לא תוכלי להגיד, אני לא, אל תיתן ואני לא אקבל. הוא מוציא, נגמר, אין עם מי לדבר. אבל הוא משאיר לך את הנשמה, ואת עם הנשמה אומרת לו, אל תדרוש ואל תבקש ואל תיתן, רק תשאיר את הנשמה, תשאיר את הנשמה, אחרת איך אני אדבר איתך ואני אגיד לך, אל תדרוש ואל תיתן ואל תבקש. זה אל תעשה, אל תיקח לי את הנשמה, תן לדבר, תן לדבר, אל תיקח את הנשמה. את הנשמה כן, ראייה כן, שמיעה כן, בריאות כן, חיים טובים כן, נוף כן, מים, מים צלולים קרים, כן, הכל כן, אל תבקש, אל תבקש, מה, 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 אל תגזים, אל תגזים. תסכים איתי שלדתי יש הרבה הרבה יותר חובות והרבה יותר מטלות מאשר בן אדם שלא מאמין. את חושבת שלנו יש חובות יותר ממה שיש לחילוני? בואי אגלה לך סוד. החובות הם לי ולך אותו דבר, רק אני מקיים ואת לא. זה חי, והוא חי יותר טוב ממני. איך? והבן אדם החילוני גם יותר חי, יותר טוב מהדתי. מבחינת ההנאות בחיים, מבחינת החומרני. חילוני חי יותר טוב מחרדי? כן. אוי, איזה עונש יש לך שלא זכית לדעת. אוקיי, פה אצלך יותר טוב זה רוחני, זה במשהו בנשמה. לא, לא. לחילוני זה ממש עכשיו למציאות, קרוב לו. לא, גשמי. חרדי חי יותר טוב מחילוני גשמי, גשמי. את יודעת למה? ולמה? אני אגיד לך למה. לנו יש כל שבוע חופש, שישי שבת. שולחן ערוך, נרות, בטח רק שבת. שישי שבת. זה רק שבת, שישי עובדים. יום שישי עד שאני מכינה עד שזה עד. הדלקת נורת, אז יש לי חופש. תן לה, תני לה, תני לה רגע, יש לה בית מסובך, אני רואה. חס וחלילה, חס ושלום, אין לי בית מסובך. אמרת שישי שבת חופש. נכון. אז שיהיו בריאים, זה לגבר, לבעל, לילדי, לבן. הם הולכים בית הכנסת, הם זה, הם חוזרים, אוכלים, שותים. צריך לקום למזוג, מי מוזג? האישה. נכון. אז לא הבנות, הן עייפות הבנות שלי. אבל תגידי שגם את עייפה, שלא ימזגו. אז מי ימזוג? לא, לא. מי שרוצה לאכול. די, סליחה, אנחנו עכשיו רצינים, נכון? זה לא מצחיק. שאלה, ואם לא תמזגי, נגיד את חולה, מה יקרה? אף פעם, ברוך השם, אני לא חולה. את רואה איזה זכות. אל תסתכלו עליי, אל תעשו עם רע. זכות השבת מגינה עליך, אחרת מי ימזוג? נכון, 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 אני לא מתכוון. אז הקדוש ברוך הוא אומר, בבית הזה אני יודע שאין מי שימזוג, אז שהיא תהיה בריאה. נכון, אתה צודק. לא, סליחה, סליחה, הרי לא דיברנו על זה, נכון? אני אספר לך את הסיפור שלך בדוגמה, תקשיבי. אוקיי, תודה רבה. יש שניים שעובדים מתחת לאדמה, חופרים תעלות עם תוריה וחם, שמש, ומזיעים, מזיעים. אחד אומר, איזה בחט, איזה מזל, מנחוס כל החיים, תראה מה זה, אני חופר באדמה כמו קברן, כולם עוברים לי בעל הראש, אף אחד לא אומר לי כלום, לא מגישים לי מים, תראה איזה חיים, איזה מקצוע. השני שר, שורק, ועובד,
מה אתה שמח? אני מקים את הארץ, אני דואג שיהיה לכולם מדרכות וכבישים וצינורות, בזה בזכותי כולם שותים, כולם מבסוטים, בזה שניהם עובדים אותו מקצוע, אותו מזכורת, זה רואה שהוא מפתח את הארץ וזה רואה שהוא נקבר באדמה. זה תלוי בנקודת ההסתכלות. אשתי לדוגמה, כשהיא מגישה את הדברים, היא לא שורקת, כי אצלנו שורקים, אבל את רואה את האושר על הפנים. סוף סוף, בעלה בבית, הילדים בבית, היא יכולה להגיש להם, לתת להם לאכול מהמטעמים שהיא טרחה והכינה, היא נהנית שאנחנו אוכלים, היא נהנית שאנחנו שרים, היא נהנית מדברי תורה, היא נהנית מכל רגע שבמחיצת המשפחה, והיא, דווקא היא, הכינה וטרחה לכבוד שבת. לכן אני אומר לה בערב שבת, וכל הבנים והבנות, אשת חיל מי ימצא. אז איך השבת אצלכם, טובה או לא? רגע, זה כמו יום חול או יותר טוב מיום חול? לא, ברור שלא. זה יותר מנוחה? זה יותר מנוחה או פחות? אני ברוך השם מחכה, אני אומרת לבד ויהיה פעמיים בשבוע שבת. אבל את תצטרכי לתרוח פעמיים. טוב, מה אני אעשה? לא חשוב. אבל לא, אתה אמרת שנחים. בטח נחים. שזוג נחים. בטח זוג נחים. אבל גם אישה עובדת, יש. אז למה ביקשת עוד שבת? נכון, צריך להעריך. למה ביקשתי מס לי? סימן שביום חול יותר קשה, נכון? כן, נכון. אפילו שלום מגיע. אתה מגייץ ואתה זה. פה אתה לא מחבס ולא מגייץ. יפה. לא הולך בית כנסת. אז נחים, ומה עושים החילונים? מחבסים ומגהצים. ברוקדים, ועושים כלים, במכינים, נכון, במעשנים, בעשן, בריח, בטלוויזיה, ולכלוך, וקלפים, ושש, וטח, וטח, וויכוחים, ומריבות, וטלפונים, ובלגן, ומה? ואחר כך בבוקר נוסעים בשביל 200 גרם בשר עד טבריה, בדרך נתקעים בפקקים, יורדים בחורשה, אוכלים, עולה על זה זבובים, חול, לכלוך, הכל. חוזרים באמצע, מקללים, רבים, סתירות, כפות, הכל. מה יותר טוב? מה יותר טוב? כל הזמן שדיברת אמרתי שאתה צודק, אני שומעת את הקלטות שלך, לפי דעתי אתה צודק. ברוך השם, תהיי בריאה. שבת שלום, שבת שלום. את יודעת, רק כשאומרים את המילה שבת שלום, כבר נכנסת על הבן אדם מנוחה. כבר, רק שומעים את המילה שבת שלום, כבר האדם חי אחרת. עכשיו רגע, היא חושבת שלנו יש חובות יותר, ואנחנו נהנים פחות. אני אגיד לה. אני אומרת שבעיקרון בעולם הזה החילונים, אוקיי? כן. עובדים עכשיו, מקבלים את התמורה עכשיו. כן. העולם הדתי יותר, הוא עובד עכשיו, עובד נורא קשה. עובד נורא קשה את האלוהים, ומקבל את התמורה רק בעולם הבא. עוד 80 שנה כאשר תמות, תקבל שכר שלך. איזה עובדים קשה. בגלל שזה רחוק, ואתה לא מקבל את זה עכשיו. איזה עובדים קשה. עובדים קשה. כל החילונים, בתור מלבים, ויוסף שריד, ויוסף שריד, כל אלה מתפוצצים מזה שהדתיים לא עובדים. אומרים בטלנים, חיים על קופת המדינה, מקבלים תקציבים, משפחות ברוכות ילדים. כל מיני דברים, לא עובדים, אומרים. לא פיזית, אבל המטלות של הילדים יותר בבוקר, קשים. קמים בבוקר, הולכים רק בתשע לעבודה, כי יש ראש חודש, וצריך להגיד מוסף, בחג באמצע עבודה, ברכת המזון, בברכות, מפסיק את העבודה, מנחה יש לו, חג הולך ערבית, יש לו שיעור תורה, מבסוט, חי, לומד. מה לא טוב, מה לא טוב? מה לא טוב? איך את יודעת מה טוב? זה לא שזה לא טוב, אני לא אמרתי שזה טוב, אני לא אמרתי שזה רע. אני אמרתי שעכשיו יותר קשה, בוא נגיד יותר קשה בבוקר לקום ותמיד לזכור להגיד מודה אני. אני אשאל אותך או שאלה. או לפני שאתה אוכל תמיד לברך, או תמיד ליטול ידיים, או תמיד... אני שואל אותך, פעם ראית יתושים שעפים לכיוון האור ושומעים אותם כמו כולם, נכון? כן. אחר כך שומעים אחד והוא הלך, נכון? הוא נדבק לאור, כל כך הוא מתלהב מהאור, מתלהב, נמשך, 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 בסוף הם מתים על המנורה, נכון? כן. נכון. גם החילונים נדבקים לאור, זה בא, הריקודים, זה בא, טה-טה-טה, וואי וואי וואי, טה-טה-טה-טה-טה, בסוף טה-טה-טה-טה-טה, הלך. ככה זה. אתה מקצין דברים, זה לא כזה נכון. זה לא כל כך נכון, אתה מקצין, אתה עושה את זה ממש בהקצנה מוגזמת. מה פעמים? זה לא החיים האמיתיים. עוד פעם, לכי תראי את הנוער עכשיו, של החילונים, לכי תראי באותו גיל את הנוער שחרדים, ותגידי לי,
מי נראה שפוי ומי לא. שניהם, אותו דבר. כל אחד חיים בדרך שלו, אז הוא בוחר אותה. לא ראית, עד אם היית רואה פרחים, פרחים, שלבושים חליפות ומקבעות צדיקים, עם עיניים רכות, עם פנים ככה לא מתוחים, בלי כעס, בלי מריבות, בלי קטטות, בלי שום דבר. איך הם מדברים בלימוד, איך הם חיים, איך זה. לעומת הנינג'ות והקראטה והחבית והריקודים הסוערים. בזה אתה צודק, כן, כן. נו, אז מה, איזה מין חיים זה? חיים זה תרבות? זה תרבות ככה? אינדיאני באמצע הרחוב ככה? תראי, עומדים בתחנת אוטובוס, זה מרים עליו את הרגל, ועושה לו ככה, ועושה לו ככה וככה. מה זה? מה? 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 מה הולך פה? שיעור התעמלות באמצע הרחוב? מה? לא תראי אבל חרדים ככה, למה? יש חינוך אחר, רגועים. איזה כיבוד הבאים יש לחרדים לעומת חילונים, איזה כבוד, איזה יחס, עולם אחר לגמרי. אז נכון שהמסגרת שלנו היא מחייבת, כי היא מחייבת גם אותך, רק אנחנו מקיימים, ולהגיד מודה אני בבוקר זה לא בעיה. מה פירוש שכח? איפה את נתקלת בפעם הראשונה? במראה? את הולכת למראה? שימי ליד המראה פתק, מודה אני. ואם לא ראית את הפתק, איפה את הולכת אחר כך להכין קפה? כן, שימי שם גם עוד פתק, מודה אני. איפה שאת הולכת, שימי פתק. כמה ימים, גמרת הסיפור. לברך, מה הבעיה? יש כוסות שכתוב עליהם גם את הברכה. לא, שימי מדבקה. כל כוס בהתחלה, כתוב שהכל נהיה בדברו. כתוב, תזכרי, ואז תתרגלי. מה הבעיה, לא להדליק חשמל בשבת? יש היום מחסומים ששמים על השלטר, ואת לא יכולה אפילו להפעיל, לא יכולה לטעות ולא יכולה להיכשל, אין בעיה. יש היום כל מיני פטנטים מעזרים אם רוצים לשמור, לא בעיה, בכלל לא בעיה. אבל אם בן אדם סתם אומר שכחתי פעמיים שלוש שבוע, עזוב אותי, יוצא מזה, איזה מין דבר זה? חייל בצבא, הוא רגיל כבר לפקודות של כל יום, לקום בשעה 4:30 בבוקר ולנקות את הקנה של הרובה במשך 7 דקות אחרי תגלחת, זהו כן רגיל? הוא יכול להגיד למחר לממקף שלו, שכחתי, שכחתי, אני עוד חושב שאני ברמת השרון. לא, אבל כשכולם עושים את אותו הדבר בצבא או בבית דתי, אז זה נהיה מובן מאליו, נכון, כי ככה זה גם צריך אצלנו להיות. אצלנו עושים אותו דבר. אבל כשאתה דתי אחד בין סביבה חילונית או חברה חילונית, פתקאות, זה יותר פתקאות, קשה. פתקאות, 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 תנסי עם פתקאות, תראי בעזרת השם שזה עובד, אין בעיה. נוסעת באוטו על ההגה, אם שכח, שימי מדבקה, האם עשית כך וכך או לא. תלכי היום לבתים של חוזרים בתשובה, יש להם על המקרר הוראות מה לא לשכוח לשבת, מה צריך לעשות, מה צריך להכין, מה לא לשכוח. יש רשימה, בלי שום בעיה. ואז במילא עוברים על הרשימה, מסמנים בי, הנה הכל עשינו, לא שכחנו כלום. בהתחלה לא זוכרים, כי זה הרבה פרטים אולי, אבל אחר כך כבר יודעים. ככה זה, תרגולת. מתרגלים, מעושים, בחיים, שלמים, בנוחים, וידעים הכי חשוב, שלמים עם הבורא, שלמים בגוף ובנפש. זה העיקר. כן, הנה פה. תודה רב, ערב טוב לך קודם כל. אני שמחה להיות במפגש הזה איתך. יש לי בת בת 26 ועדיין לא נשואה, אם אני יכולה לקבל ברכה בשבילה. כן, היא דתייה או חילונית? היא רוצה לחזור בתשובה. יפה מאוד מצידה. היא תחזור בעזרת השם. היא נמצאת בקהל? לא. הבנתי. תבקשי ממנה בבקשה שתלמד כל יום 2 הלכות לשון הרע. בסדר? את יודעת, יש ספר שמירת הלשון של החפצים. כן, כן, כבוד הרב. מה שמה ושם אמה? לבת שלי קוראים אפרת ולי אופרה. אפרת בת? בת אופרה. אופרה. השם יזכה אותה לזיווג הגון הראוי לה מהרה השנה. אמן, תודה רבה. כן, תן לו עוד פעם. כבוד הרב, אפשר לשנות גורל? כן. למה אני אגיד לך, בשעה אני, הגענו לשם בשעה, 5 דקות לפני, 5 דקות לפני טיסת שבת, ואני, לא, המקום לא התאים לי. אמרתי לכולם, אני לא נשאר פה, הנעתי את האוטו, וכולם אחריי, גיסי, כולם כבר בדרך החוצה לברוח מהמקום. בית מלון להיות ולהתקרב לשבת קודש הזו. אני ב5:05 הנעתי את האוטו, הילדים כולם בדרך אליי, גיסי שלומי עם הילדים כולם בדרך לאוטו. הנעתי את האוטו, האברך ישב לי באוטו, אמר לי, שמעון, אם אתה נוסע, אני נוסע איתך. חיבאתי את האוטו ועשינו שבת שמה.
כשאני אמרתי שניתן שנות גורל לא במקרה שנגזרה גזרה. ברגע שנגזרה גזרה, עת למות לא יעזור שום דבר, וכתוב שהגזרה צוחקת להשתדלות. אפילו אם אדם משתדל שלא ליפול בידי הגזרה, הגזרה צוחקת על ההשתדלות. אין מה לעשות. לשנות גורל פירושו של דבר שאם נגזר על אדם דוגמה מיטה, והיא לא גזרה סופנית, שהיא חרוטה בדם מה שנקרא ולא ביתית, אם יישאו גזרה כזאת ניתן לשנות הגורל. על ידי מה? חזרה בתשובה. באדם יכול לצאת ממיטה לחיים. לכן כתוב שבינונים, בין ראש השנה ליום הכיפורים, אם חוזרים בתשובה, נכתבים בספרם של צדיקים, ואם לא, בספרם של רשעים, אז הוא יכול לשנות את גורלו. אדם יכול לשנות את גורלו, אבל נגד גזרה שנקצבה. אי אפשר לעשות שום דבר. גם רבי ישמעאל, שהיה בשמיים, עלה לשמיים, מעשרה הרוגי מלכות, ושאל מעבר לפרגוד, האם נגזרה גזרה או לא נגזרה? אמרו לו, נגזרה, ירד למטה, ואמר לחבריו, נגזרה גזרה, צריך לקבל אותה בקידוש השם, אין מה לעשות. לכן צריך להבין, אמרתי וקדמתי, עת ללדת ועת למות כנגד העת, אין מה לעשות. והיה לי מקרה עם מישהו שברכתי אותו שהבן שלו בן 26 אברך, הוא היום אברך, אבל אז הוא היה בחור ישיבה, ברכתי אותו שיזכה לזיווג הגון, הוא מגיל 20 מנסה לצאת לשידוכים ולא הלך, והוא בחור נאה וחכם והכל טוב ויפה ולא הלך. ואחרי שברכתי אותו שלושה חודשים אחרי זה הוא תארס והתחתן. אז האבא בא להודות לי, אז אמרתי לו, עת ללדת ועת למות. תדע לך שהעת קובעת, לא אני עשיתי את הפעולה, אלא הגיע הזמן שהוא צריך וזה רק התגלגל על ידי, אבל זה לא אני הגורם. אמרתי לו, אתה רוצה לשמוע למה? בת כמה הקלה? אמר לי, בת 20. אמרתי לו, אתה שומע? הוא בן 26, היא בת 20. אם היית בא לפני 6 שנים בהתחלה שהוא יצא לשידוכים, הוא היה יכול להתחתן עם בת 14? הוא לא יכול. וזאת בת פלוני לפלוני, נגזר. כשהעובר בבטן, 40 יום ליצירת הולד, בת פלוני לפלוני. זה הזיווג שלו, ולא מתחתנים בגיל 14. היא הייתה צריכה להתחתן בגיל 20, לכן הוא צריך להיות בן 26. כשהגיע הזמן, הגעת אליי, זה הכל. כבוד הרב, איך אתה מסביר אצלנו, הלכו זוגות זוגות. שני הילדים שלי, שתי הילדים של גיסי, גיסי ואשתו, ושתי הילדים של גיסי. נעלם ממני. לא יכול לדעת. אין לך תשובה. לא שאין לי תשובה, אין לי ידיעה, צריך ידיעה בשביל זה. צריך להכיר את הנשמות מגלגולים קודמים, את הספר שלהם, מה היה להם במשך כל הגלגולים הקודמים, בשביל לעשות את הסיכום. אין לי את הכלים ואין לי את הידיעה. אז ממילא איך אני יכול להגיד? אין מי שיכול להגיד לך דבר כזה. אפילו תשאל. אין מי שיכול להגיד. אין מי שיודע את עברו של האדם. הארי הקדוש היה היחיד. אני יודע, כן. זהו, שהוא היה יודע את סוד הגלגולים של כל אדם. אנחנו לא יודעים. משה רבנו ידע. ואתה תחזה מכל העם. הוא היה מסתכל בחוכמת הפרצוף ויודע על כל אדם מה היה איתו. את המצרי הוא היכה, ויפן כה וכה וירקי אין איש, הסתכל עד סוף הדורות, שלא יצא ממנו מישהו שיתגייר וטמן אותו בחול. אבל זה רק גדולים בפעם ב. בדורותינו אין דבר כזה. מי שיגיד לך, עובד עליך. אי אפשר לדעת. אפשר להסביר את הכללים, אבל להגיד פרט על כל בן אדם אין דבר כזה. כן. כבוד הרב, אמרו לי, אני רוצה לדעת אם זה נכון או לא, שברגע שבן אדם הגיע מגלגול קודם לעולם הזה, והוא מבצע את התיקון שלו, הוא הולך, הוא נפטר. זה נכון? זה לא מדויק. זה נכון ולא מדויק. פירושו של דבר, באמת אם אדם ביצע את כל התיקון שלו, אין לו סיבה להישאר פה. זה לא רק אדם שבא בגלגול, גם מי שהיה פה. דוגמה, הארי הקדוש נפטר בן 38. הוא השלים את כל מה שצריך והוא עשה הרבה יותר ממה שאנשים עושים בכמה דורות ביחד. אבל אם אדם לדוגמה משנה תפקיד וייעוד, אז מעריכים את ימיו עוד פעם, זאת אומרת הוא תיקן משלים בדבר מסוים, ואם הוא מקבל על עצמו עוד מטלה חדשה בעבודת השם, אז שוב פעם, יש לזה דוגמאות רבות בספרים הקדושים. מאחוריך תן לה.
כבוד הרב, אני מבקשת, יש לי ילדה בת 28, ואני מבקשת שתן לה איזה ברכה לזיווג, זיווג מלכות. דתייה או חילונית? היא אומנם חילונית, אבל היא בחורה מאוד ישרה, גונה, יושבת אשרי בית. נו, אז מגיע לה גם להיות דתייה. בסדר, אז אנחנו ההורים, בעזרת השם זה יבוא. לכן אני מה בקשה. יבוא? יבוא גם זה. עברתם גיל 12 כבר. בסדר. תן את הברכה. אני אתן את הברכה. זוג מה את מוכנה אדם. לקבל עלייך? אני חוזרת בתשובה. אני הולכת לשבת. ברוך השם, מה את מוכנה לקבל עלייך היום? כיסוי ראש? לא יודעת. מה? בבקשה. מה השם שלה בשמך? אופירה טל. אופירה טל, בת? בת שרה מיכל. שרה מיכל. השם יזכה אותה לזיווג הגון הראוי לה מהרה השנה. זאת ברור. שאלה? שאלה? תן לו שאלה, רגע, שאלה. ערב טוב, כבוד הרב. רציתי לשאול, אחד שרוצה לעשות מעשר, ויש לו מעשר לעשות, והוא חוזר בתשובה. הוא יכול להשתמש במעשר הזה בגלל שאין לו מקור הכנסה? למה ישתמש? אם יש לו חובות. לא, לא חובות. ללמוד. הוא רוצה ללמוד תורה. שילמד תורה. הוא לא יכול בשביל עצמו, כי הוא חייב בלימוד תורה. כן. הוא צריך לא... להפריש את המעשר. ואיך הוא יתפרנס? המעשר לא מחליק אותו. הרי מעשר זה רק מעשר ממה שיש לו. כן. אז אני מסביר. שמעתי. נגיד הוא מרוויח 3,000 שקל. לא, יש לו סכום, הוא צריך לאסר סכום גדול. כן, אין דבר כזה. בשביל תלמוד תורה שאדם לומד, הוא לא יכול לקחת את המעשר בשביל עצמו להתפרנס. ואיך הוא ישלם את מה שהוא חייב? המעשר לא שלו, הוא צריך להפריש את המעשר, זה הקדוש ברוך הוא נותן לך. אני בא אליך ואומר לך, תשמע, אני מוכן לתת לך כל חודש $1,000 בתנאי, שבשעה שאני נותן לך את $1,000, תיתן לי $100. אתה מוכן העסקה? כן. מוכן. הקדוש ברוך הוא אומר, נותן לך סכום גדול, ואני אתן לך בפנים מעשר שבשעה שאני אתן לך תחזיר לי אותו אבל. אתה אומר רגע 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 רגע, אולי אני אלמד איתו? הוא אומר לא, בשביל זה אתן לך את 90%. המעשר לא שלך, המעשר זה ניסיון בשבילך, נראה אם אתה תיתן או לא תיתן. הבנת עיוני? כן. אני רוצה להבין איך יוצא שיש דת אחת ובורא עולם אחד וכל כך הרבה דתים וכל כך הרבה מותר ואסור. ומי מחליט מה מותר ומה אסור? אתה מטיף על החילונים ואתה הופך אותם לאנשים נורא מכוערים. אבל החילונים אנשים לא מכוערים. יש המון אנשים טובים ואנשים נפלאים שעושים המון. הם לא מתפללים לפי מה שכתוב. הם מתפללים לפי מה שיש להם פה, ולפי מה שיש להם פה, ממה שנולד מכאן. ואני לא חושבת שזה בסדר לשבת פה ולהטיף לכולם כמה הם לא בסדר וכמה הם כן בסדר. ומי יקבע מה מותר לעשות ומה אסור לעשות? שאלה יפה, מחיאות כפיים מגיע לה. עכשיו אני אסביר לך. קודם כל אני לא חושב שהחילונים מכוערים, ואני חושב שהם יהודים טובים ולכן באתי לכאן, ואני משתדל להגיד להם מה היהדות נותנת להם כיוון שמגיע להם, ואני לא נראה מזוכיסט ואדם שסובל שבא להעניק את הסבל שלי גם לאחרים. אלא אני בא לחלוק את הטוב שהשם נתן לי גם איתם, שגם להם יהיה טוב. זה אחד. שתיים. זה שאדם אומר, אני לא מתפלל לפי הסידור ואני מתפלל מה שבבטן ומה שבלב, זה יכול להיות כאפשרות, העיקר להתפלל, נכון? אבל יש נוסח, שהנוסח הזה תקנו אותו חכמים, כדי שיהיה לך קל שהבקשה שלך מהקדוש ברוך הוא תתקבל. מי החליט מה קשה לי ואיך קשה לי? אם אני רוצה להגיד את הדברים ולהתנהג, איך שהנפש שלי אומרת לי, בלי לפגוע באף אחד. הבנתי. אני אמרתי לשוטר גם כן, תשמע, עם כל הכבוד לך, שאתה דתי גם עם זקן,
אל תקבע לי בבקשה איך לנסוע בכביש, כי לא, אני רוצה... לא, אני לא מתכוונת לדברים ככה. סליחה, סליחה, למה אני צריך לשמוע? לא, לא, לא הבנתי, למה אני צריך... אני לא מציגה את הדברים ככה בשאלות שלי. אני שואל, אבל למה אני צריך לשמוע לשוטר? כי ככה הנורמה החברתית קבעה שהוא... מי קבע? מי קבע? אנחנו, כמו שאנשים קבעו... מה פתאום, מה פתאום אתם קובעים? ומי קבע דברים אחרים? כולם קובעים דברים כל הזמן. וצריך לשמוע... צורות של התנהגויות אנשים קובעים כל הזמן. שמעתי, אבל אלה שקובעים צריך לשמוע עליהם? אם אנשים יכולים לקבוע לאנשים מה לעשות ומה נכון בשבילם בגלל שהם רוב מול מיעוט, זה המצב, אז כל שכן מי שנותן חיים לאדם יכול לקבוע לו מה כן ומה לא. זה אחד. שתיים, מי אלה האנשים שיושבים בבית המשפט או בכנסת שהחליטו א' ב' ג'? אלה נבחרי ציבור. האם כולם נבחרו לפי כישוריהם או לפי הקשרים הפוליטיים שלהם? לפי הקשרים ולא לפי הכישורים. וזה גם מספיק בשביל לקבוע לי חוקים לפי אינטרס המפלגה כדי שאני אקיים, אפילו אם זה לא צודק? כן, כי זה החוק במדינתנו. רגע, ואם קבעו האנשים המוכשרים באמת שצריך לעשות א' ב', אז ודאי וודאי שלהם צריך לשמוע יותר, כי הם הרי המוכשרים, לא בגלל קשרים. אבל מי מחליט מה נכון ומה לא נכון? אני אומר לך את הכלל, כיוון שהנביאים שקיבלו את התורה דרך משה רבנו שקיבל מהקדוש ברוך הוא, ואחרי כן התנאים והאמוראים והגאונים וכל הדורות של חכמי ישראל שהיו מורמים מעם בגלל כישוריהם, מוכשרותם, צדקותם, ניקיון כפיהם וכו', והם אמרו א' ב' ג' ד', אם זה היה אפילו המצאה שלהם, היינו צריכים לשמוע עליהם, אפילו אם הם המציאו את זה מדעתם, והם החליטו שחברה יהודית צריכה לחיות א' ב' ג', היינו צריכים לעשות את זה ודאי, כיוון שהם יותר קשרים מבעלי הקשרים שבפוליטיקה הישראלית שלהם אנחנו שומעים. אבל לא ככה דבר, אלא כולם, גם הנביאים וגם התנאים וגם האמוראים וגם הגאונים וכולם, כולם מקיימים את אותה תורה שקיבלנו בהר סיני מהקדוש ברוך הוא, שהיא כתובה לפנינו, וגם הם חייבים בדיוק במה שהם אומרים לנו לעשות. זאת אומרת, יש שולחן ערוך, שהשולחן ערוך זה תמצית התורה הקדושה, מה צריך לעשות, איך ומתי, על ידי מי ומה, ואנחנו מחויבים לשמוע על התורה, כיוון שניתנה על ידי הקדוש ברוך הוא למשה, במשך כל הדורות, עוברה אלינו על ידם. אז איך יש כל כך הרבה סוגים? אין הרבה סוגים, יש... יש הרבה סוגים. אין הרבה סוגים. יש לכאלה שמותר להם לעשות ככה, לילה מותר ככה, לילה מותר ככה, ולילה מותר ככה. אין הרבה סוגים. יש הרבה הבנות לא נכונות. יש הרבה... מי מחליט מה נכון ומה לא, לא נכון? לא, לא, הבנות שלכם. זה שאני רואה את כולם בצבעים שונים עם בגדים שונים. עכשיו אני רואה אותך עם מטפחת ראש חצי, ואני רואה אחת עם מטפחת ראש מלא. האם אני יכול להגיד עכשיו, תראה את החילונים האלה, זאת עם מטפחת שלמה, זאת חצי מטפחת, אז מה? זאת חילונית שלמה וזאת חצי חילונית? מה, בגלל שאני לא מבין שזה סרט, אז אני יכול לחשוב שאת חצי דתייה. לא, אבל אתה יכול לשאול, ואז אני אענה. גם את שאלת אותי, ואני עונה. אבל אני לא הבנתי. זאת אומרת, יש חוסר הבנה עד ששואלים. וכששואלים, צריך לשמוע את התשובה היטב היטב, ואז מבינים, אין שוני. התורה היא אחת לכולם. יש שוני, כן, במנהגים, בלבוש, במאכלים, בכללי התנהגות כאלה ואחרים, בגלל סביבה, בגלל מקום, בגלל תרבות, בגלל עדה. כן, זה קיים, אבל זה לגיטימי, זה לא משנה את החוק. כמו שיש שוטר, ויש שופט, ויש עורך דין, ויש אזרח, ויש אינסטלטור, ויש נגר. בואי נה, כמה יש? אבל כולם חייבים בחוקי המדינה אותו דבר. אז מה שאני רואה אותם שונים, וכל אחד עם תפקיד אחר, זה אומר שהחוקים שונים ומשונים? אבל לא. אבל גם אצל הדתיים יש שוני.
בכל סוגים של דתיים, לא כולם נראים אותו דבר שבת. פירטתי אותו. לא כולם נראים אותו דבר. פירטתי את זה, נכון? וזה הלגיטימי. אבל בחוקים אין שוני. זה העיקרון. בחוקים אין שוני. כולם חויבים אותו דבר, רק השוני הוא נכון, חיצוני. אבל זה לא ניתן כאפשרות, זה ניתן כחובות. נכון, כמו החובות של המדינה הזאת. אז מי מחליט מה מותר ומה אסור? מי מחליט פה שאני צריך לשלם 18 מע"מ במקום 17 אתמול? אבל אני לא שואלת אותך שאלות מהסוג הזה. אחד קוראים לו שטרית. בא לי שטרית. אני לא אצגע בשאלות שלי, נו, באמת. מה, לא טוב מה שאני עונה? לא. מה פירוש מי החליט? אמרתי לך מי החליט, סיפרתי לך, קיבלנו תורה בסיני, משה העביר אותה לנביאים, הנביאים לתנאים, תנאים לאמוראים והגויים, זה שמעת ממני? אז מי החליט? הקדוש ברוך הוא החליט. למי? לנביאים, לאמוראים, לתנאים, לגויים, לכולם, גם לי ולך הוא החליט, וגם לשטרית. הוא החליט, מותר לו להחליט, אם לשטרית מותר להחליט, לקדוש ברוך הוא על אחת כמה וכמה. הבנת עכשיו? אני אגיד לך שכן, אבל אם אני אכנס לך עכשיו לוויכוח, זה לא ייגמר. נכון. אבל מהיום את הלכי עם סרט מלא או לא, סרט חסר? לא, אני לא נשואה. מה? אני אמרתי לך שתלכי עם כיסוי ראש. אני שאלתי אם תלכי עם סרט כזה, לא כן, כיסוי כן, ראש. כן, כן, כן. כן. אז תדעי לך שעדיין ייראה השוני שבך לעומת האחרות. מה נו? עוד פעם לא הבנת? השוני לא מפריע, השוני לא מפריע, את יכולה ללכת שונה מחברתך ואין בעיה, העיקר שתקיימו את אותם חוקים באותם מצוות, זה ההבדל. את צריכה להבין, את השופטת של עצמך, את מחליטה האם לשמוע לכל מצפונך או לשמוע לכל התורה הקדושה, את השופטת. ואותך ישאלו אחרי 120 שנה, האם שפט לפי התורה או לפי שכלך? אם לפי שכלך, קחי שכר משכלך. אם שפט לפי התורה, קחי שכר מהקדוש ברוך הוא. עכשיו תחליטי ותשפטי מה ראוי לעשות. האם את יכולה לשלם לעצמך שכר אחרי 120 שנה, או שכדאי לך להסתמך על התורה ולסמוך על נותן השכר, שנותן לך גם היום לשים סרט קצר על הראש. תודה. תודה גם לך. שאלה אני רוצה, שאלה. אני רוצה לשאול את כבוד הרב, רבנים בבתי כנסת, בבתי מדרש, מדברים על פרשת שבוע, על הלכות שבת, הלכות חג וכו' וכו'. אבל אני לא שמעתי שהם מדברים על המצווה הראשונה שבתורה, פרו ורבו אם בכלל. ולמה אני שואל את זה? כי לי אישית יש שלושה אחים רווקים, שני גיסים רווקים, שאני לא מדבר על חברים ומכרים אחים רחוקים. מדוע הרבנים בישראל לא שמים את הדגש על מצוות פרו ורבו, שהיא המצווה הראשונה בתורה? תודה. יכול להיות שאתה מגיע תמיד בפרשיות שזה לא בראשית. אבל יש כאלה שגם מדברים על פרו ורבו, אבל כל רב מחליט מה הוא דורש. איזה דרשה הוא הכין לשבת, ויכול להיות ששנה שעברה הוא בדיוק דיבר על זה, והפעם הוא בחר לבחור משהו אחר לדבר. יש מצווה של פריה ורבייה ומחויב בה כל יהודי, ויש אוצר של נשמות, ואין בן דוד בא עד שיתרוקן האוצר, וכל מי שזוכה להוליד, וכל מי שזוכה לקיים מצווה זו, הוא מקרב את ביאתו של משיח צדקנו, מצווה זו גדולה, ולא רק זה, אלא שהוא מרבה צלם אלוקים בעולם, כיוון שכל אדם נברא בצלם אלוקים, והוא מרבה את הצלם בעולם. והקדוש ברוך הוא ברא את העולם לשבת, ולא לתוהו, שיהיה יישוב מרובה באוכלוסין, ולא לתוהו ברעה. ולכן כל אדם שזוכה בקיום מצוות פריה ורבייה, הוא זוכה לקיים את המצווה הראשונה בתורה, והיא חשובה ביותר. דבר נוסף, המצווה היא להביא בן ובת, ויש אומרים ששני בנים ושתי בנות. ואם חלילה נפטר מישהו, צריך להשלים עוד פעם. אז המצווה היא מצווה גדולה. ואדם צריך לעשות את ההשתדלות, ואם השם נותן,
הנה מן השמיים נותנים לקיים את המצווה במילואה. עכשיו אתה יודע מה זכית? שמה שאמרתי כרגע לא ישמעו רק בשבת בראשית, אלא כל ימות השנה בקלטת שתצא. זכית. כן, פה בבקשה. ערב טוב לך, מורנו ורבנו, פאר הדור. ועטרת ראשנו. ועטרת ראשנו, כל מילה. יבוא היום שאנשים ידעו, באמת, יחיד בדורו. יחיד בדורו, מה שאתה עושה זה נדיר. באמת, שאתה מחטט את רגליך מעיר לעיר, ומנסה להחזיר בתשובה את עם ישראל הרחוקים, מתוך אכפתיות, מתוך זה שאתה מבין ויודע את האמת. כבוד הרב, השאלה היא אקטואלית למצב. אנחנו נמצאים בתקופה כזאת שאנחנו רואים שעם ישראל מקבל מכות על ימין ועל שמאל. וממי הוא מקבל מכות? מקבל את המכות מגויים. אבל אותם גויים, כאילו הם שומרים לא תורה ומצוות, לפי ההבנה שלהם והתורה שלהם, כביכול מקיימים את המצוות. בקצרה, התשובה היא, הם יצרו לנו ויציקו לנו עד שאנחנו נזעק לשמיים, ועל זה הם נקראים ישמעאל, שהקדוש ברוך הוא ישמע, ישמע האל את זעקותינו ממה שיצרו לנו, ואז יושיע אותנו. זאת אומרת, מה שאתה חושש אכן יקרה, והם יצרו לנו עד כדי כך שנזעק זעקה גדולה לשמיים. אנחנו צריכים לדעת דבר אחד, עלינו לחזור בתשובה כדי למעט באבדות וכדי לגרום לגאולה ושהנזק לא יהיה גדול ורחב. זה מה שאנחנו צריכים לעשות, וכמה שנרבה כבוד שמיים יותר ונקרב יותר יהודים, ככה הסכנות, הפיגועים והצרות יקטנו, יקטנו. לא, זה רק יתרבה ויפרוץ יותר. כן. כבוד הרב, ערב טוב. אני נשואה 5 שנים ושומרת מסורת ואין לנו ילדים. ניסינו כל הטיפולים וזה לא הלך לנו. את מוכנה ברכה. לשים כיסוי ראש? לא ללחוץ עליה, לא ללחוץ. את רוצה לחשוב קצת ואחר כך תעני לי? כן. בבקשה, תנו לה לחשוב. אני רוצה לדבר בנושא של פריה ורבייה. אני אחות במקצועי. כן. ואני, אני לא יודעת, כתראה שהקדוש ברוך הוא הכניס אותי למערכת של לשכת הבריאות, ואני רואה בתחנות, אני עובדת בטיפות חלב, ואני רואה שאחרי שיולדת פעם או שתיים, אז כבר הם מצרפים לטופס של תכנון משפחה. של? של תכנון משפחה, זאת אומרת, כן. אמצעי מניעה, גמרנו, את כבר גמרת התפקיד. זאת אומרת, יש לך, אפשר, עוד יכולה להביא עוד ילד, אבל עוד ילד, זאת אומרת, מפסיקים לה את הרצון ללדת בכלל. אפילו שזה בושה כאילו ללדת עוד ילדים. ואני בעד ילודה. עכשיו, אני מתכוונת ללכת ללשכת הבריאות בשבוע הזה, ביום שני, ולדבר עם המפקחת הראשית בקשר לנושא הזה. היא, ברוך השם, אישה יראת שמיים. ואני רציתי לומר לה שתפסיק את הנושא של תכנון משפחה, כי מי שמתכנן את המשפחה זה הקדוש ברוך הוא ולא אתם. אז אני רציתי ברכה בקשר כן, לברכה להצלחת דרכי בנושא הזה. קודם כל, הרצון שלך הוא טוב מאוד, הסיכוי שלך קטן מאוד. זה נוחת, זה נוחת מלמעלה, זה המדיניות של הממסד, ולא של זאת שתיפגשי איתה, היא מקבלת הוראות מלמעלה. ואם את זוכרת, כבר אמרו חברי כנסת, כמו ביילין ואחרים, שצריך לתכנן את המשפחה. למה? כי הם לא מתכוונים להביא יותר משניים, מקסימום 3, והם רוצים שגם אנחנו נהיה כמוהם. אין בעיה. תביאו לנו דירות ברמת השרון, ברמת אביב, תנו לנו את הכסף שלכם, את הקשרים שלכם, הכל. אולי נסתפק בשניים, 3, כדי שנוכל לפנן קצת ביחטה, עם הבוכתה, עם השחטה, ואולי נראה גם חרטה טבעי. אבל
בינתיים אתם עושים, אתם עושים את כל החיים הטובים והכסף ולא רוצים לראות הרבה שחורים מסתובבים לכם ככה בין הרגליים בחיים בבטלה. אז בואי אני אגיד לך דבר אחד ותשמעי טוב, מעשה שהיה יהודי שרצה לחתן את ביתו והיה זקוק להכנסת כלה והוא לא יכול לעמוד בחובות ובהתחייבויות, הלך לאנגליה על מנת לנסות לגייס את הכסף. אחרי שבועיים שהוא מחטט את רגליו מבית לבית לא עלה בחכתו כלום, ואז בבית הכנסת ראו אותו בוכה, שאלו אותו מדוע סיפר את המצב, ואז אמרו לו יש מישהו שתלך אליו, הוא נותן, אבל פעמים הוא נותן פעמים הוא מגרש את הבן אדם, אתה והמזל שלך. אמר מה יש לי להפסיד, הלך, הגיע לשם והנה הוא רואה אחד יושב רגליים על השולחן רגל על רגל עם מקטרת, כן מה אתה רוצה? אומר לו תראה אני מארץ ישראל ואני הולך לחתן את הבת שלי ואני זקוק לכסף בשביל לקיים את ההתחייבות שלי ואין לי כסף. אז הוא שואל אותו כמה ילדים יש לך? אז הוא אמר 11. אז הוא אמר לו 11 ילדים? נבל! נבל! אתה נבל ברשות התורה, אתה לא מתבייש? אתה לא מתכנן את המשפחה? אתה מביא ילדים בסריות? תחשוב מה יהיה, מאיפה יהיה לך כסף, ככה מביאים, ואחר כך אתה בא לבקש פה כספים? ההוא נבלע אדמו. והוא נותן לו בראש, כמעט כמו משרד הבריאות. עוד פעם הוא שואל אותו, ועוד פעם הוא מפציר בו, ועוד פעם זה, והוא נותן לו בראש. בסוף הוא הולך בעלבון, פונה אחורה, רוצה לצאת, אבל לפני שהוא יוצא הוא שואל את העשיר הזה ואומר לו, תגיד לי, כמה ילדים יש לך? אז הוא אמר לו, אחד. אמר לו אותו דלפון שעמד על הפתח, אמר לו, אתה יודע מה ההבדל ביני לבינך? שלושה שותפים באדם. הקדוש ברוך הוא, האבא והאימא. שלושתם שותפים בהבאת ילד לעולם. הקדוש ברוך הוא לקח אותי שותף 11 פעם, ואותך רק פעם אחת. אותו בן אדם שמע את מה שהוא אמר לו, אמר לו, בוא נחזור. כמה אתה צריך? אמר לו 60,000 דולר, רשם לו צ'ק, נתן לו 60,000 דולר. הוא בא ללכת בשמחה, הוא עוצר אותו עוד פעם, אומר לו תשמע, בילד הבא תבוא עוד פעם, למה מי שהקדוש ברוך הוא שותף שלו, גם אני רוצה להיות שותף איתו. אנשים לא יודעים מה זה ילדים. ילדים זה עושר, זה מתנה מן השמיים. נתנו לך נשמה לטפל, סומכים עליך, נותנים לך את האחריות, הקדוש ברוך הוא נותן לך את הזכות להיות שותף שלו ביצירת אדם. איזה דבר גדול זה. אבל מה לעשות, יש אנשים שלא גדלו על ערכים כאלה, אלא על ערכים מערביים של הגויים. את מבינה? יש להם תרבות הגאווה. את מבינה? הם מתחתנים גבר עם גבר ומאמצים ילדה. השם יעזור לך שדברייך ידברו אל ליבה ומליבה אל ליבו ומליבו אל ליבה וליבו וליבם ויהפך הכל לטובה, אמן. אמן, ואני רוצה ברכה לילדים שלי, יש לי 7 ילדים. בלי עין הרע חסר לך עוד 4. אמן. בעזרת השם תזכי לילדים נוספים, אמן. וכולם יתברכו בכלל הברכות. אמן, בפרנסה טובה לבעלי, לאברהם. בפרנסה טובה ושהשותף מלמעלה יעזור לכם, שיהיה לכם מספיק, די והותר. תודה, תודה. כן, הנה מאחורה, כן. כבוד הרב, שלום, ערב טוב. אני מעל 11 שנים נשואה ללא ילדים. בבקשה תברך אותי לזרע בר קיימא. את שומרת תורה ומצוות? כן. שומרת, בעלך שומר? כן. מה כן, אמרת את זה מהר. שומר? כן. הוא לומד תורה כל יום? כן.
כמה הוא לומד? שעות הערב. כל יום שיעור קבוע? כן, בזמן האחרון, שנה האחרונה, הוא התחיל כל יום חוץ מיום שני. יום שני אין שיעור של נשים יש, בבית כנסת שאנחנו לומדים. אז את הולכת והוא נשאר בבית. כן. הבנתי. עכשיו אני אגיד לך משהו, קודם כל שביום שני הוא ילמד שעתיים, שישלים את כל השבוע. דבר שני, את והוא תלמדו כל יום שתי הלכות לשון הרע. כן, אני לומדת כל יום שני הלכות של זה. של לשון הרע. כן. נפלא, תלמדו ארבע. אני רק לומדת, גם הוא ילמד. למה לא מגיע לו לדעת? בסדר. בסדר? בסדר. ארבע. בסדר. אבל תבטיח לי שיהיה. אני לא מבטיח כלום. אבל כמו הבטחת לאישה. לא הבטחתי. הבטחת לפני ארבע שנים. אני הייתי בלי כיסוי ראש. הבטחת לאישה שתתפקד. תתפקד. אמרת לפני ארבע שנים והיא נפקדה. אבל אז, אחרי זה אני שמתי כיסוי ראש. ארבע שנים אני עם כיסוי ראש. ואני באמת, אני מקפידה כל... קודם כל לא הבטחתי, אני לא מבטיח לאף אחד. שמעתי בכלל. אני מברך, לא מבטיח. בסדר. אבל אמרת עוד שנה יהיה. גם תברך אותי לא, ברכתי שתוך שנה. לא הבטחתי, ברכתי שתוך שנה. ברכת, גם תברך אותי. למה לא על עיני? אם את קיימית מה שאמרתי, ארבע הלכות לשון הרע, ביום שני שעתיים שיעור של הבעל, בעזרת השם יתברך, מה שמך? מיקו בת חנום מותרם. לא, איזה שם. מה אני אעשה? אני לא אשמה. אז לאט לאט, לאט לאט. מיקו נון יוד קוף ו... לא, זה הרבה, הרבה, לאט לאט. תגידי רק מילה ותפסיקי. מיקו? מיקו? בת? בת? חנום? חנום? מותרם. מותרם. כן. השם יפקוד אותך בזרע חי וקיים מהרה השנה. אמן! יהודי יקר, יהודיה יקרה, הוצגה בפניכם טעימה מתורתנו הקדושה. אם ברצונכם להמשיך לבדוק ולאמת את האמונה, אינכם מוזמנים להגיע למשרדי שופר, רחוב מתתיהו 10, בני ברק, או לטלפן ל-03-677-7779, וגם לפקסס ל-03-574-3073. תובדנו באינטרנט www.shofar.net. ברשותנו מלאי קלטות, וידאו, אודיו ודיסקים למחשב בכל הנושאים. כל אדם המעיד על עצמו כאדם של אמת, מחובתו לבדוק כדי שבחירתו בחיים תהיה אובייקטיבית.